שלום חברים, פורום נדל"ן ארצות הברית, ברוכים הבאים. נמצאים איתי אור קיצ'ין ויניב ברלינר. למי שלא יודע, בשנה האחרונה אנחנו עבדנו על קורס נדל"ן מקיף, 20 מודולים, מקיף את כל נושא חוויית הרכישה ומציאת העסקאות וההולסיילינג ושיפוץ וכולי של נדל"ן בארצות הברית. והיום אנחנו נעבור איתכם על הקורס, שתראו על מה מדובר ומה הוא מכיל. בשביל להגיע לקורס, בשביל להירשם, אתם מגיעים לאתר שלנו, פורום נדל"ן USA, תחת לימוד, יש לכם פה קישור להרשמה, ולאחר שאתם רשומים, אתם משתמשים בקישור הכניסה, בשביל להיכנס וללמוד. אז דבר ראשון, בואו תציגו את עצמכם. אני אספר לכם קצת רקע כללי. טוב, נתחיל עם הקורס, אני אקריא לכם מפה. קורס הנדלן האינטרנטי והמקיף של נדלן בארצות הברית נולד משיתוף פעולה בין ליאור לוסטיג, יניב ברלינר ואור קיצ'ין. הקורס מעניק ידע נרחב, בסיסי ומתקדם על כל נושא, הנושא של נדלן בארצות הברית. הקורס מיועד לכל מי שרוצה להיכנס לתחום ורוצה להימנע מטעויות אשר יעלו בכסף רב ועוגמת נפש. יני ואור מעבירים תכלס את הידע הנרחב שלהם, אשר אותו צברו בחמש השנים האחרונות, מביצוע עסקאות נדלן, להם ולמשקיעים. הקורס יכניס אתכם ישר לעניינים לעמדת פתיחה גבוהה, כאשר אתם מצוידים בידע הנדרש לצאת לדרך. בנוסף, בקורס זה תוכלו לעזר באור ויניב כדי לענות על שאלות ולהתגבר על המכשולים בדרך ליעד, נכס בארצות הברית. זאת אומרת, נעבור על מבנה הקורס, אבל קודם כל נציג את המרצים. אז יש לנו את אור קיצ'ין, שעוד מעט היא תספר על עצמה, אבל אני אציג אותה למי שלא מכיר. אור היא המייסדת של חברת השקעות נדלן בארצות הברית, B-Smart Invest, תהיו חכמים, תשקיעו. במהלך קריירה של 7 שנים בהייטק, גילתה אור את הייעוד שלה בתחום הנדלן. היא למדה לעומק את כל הקשור לנדלן אמריקאי, וצללה לשוק של אינדיאנפוליס כבר בשנת 2015. אור ביצעה עשרות עסקאות נדלן עבור משקיעים אשר רכשו דרכה נכסים להשקעה לטווח ארוך ועסקאות פליפ. כרגע הפעילות שלה כוללת, היא חברה בתוכנית המנטור מיינד שלנו, היא מנטורית, היא גם עושה מנטורים עצמאי, קונה נכסי נדלן מניב למשקיעים, עסקאות פיקס אנד פליפ. ויניב ברלינר, יניב חי ונושם נדלן ב-15 השנה האחרונות, את תחילת דרכו עשה בארץ, בעת שקנה נכסים, שיפץ והזכיר. בשנים אלו, בעזרת מינוף, משכנתאות זולות ומחירים נדלן זולים יחסית, יניב התקדם והגיע להכנסה פסיבית יפה. בחמש השנים האחרונות כבר לא ניתן היה למצוא עסקאות טובות בארץ, ויניב עבר לארצות הברית. יניב למד לעומק והתנסה בעצמו בעסקאות נדלן, הקים אופרציה שמשמשת אותו ואת המשקיעים שלו, ברכישות, שיפוץ והשכרה. להניב כיום 5 נכסים באזורי השכרה טובים, ועוד כ-50 עסקאות אשר בוצעו עבור משקיעים. בנוסף, יניב בוגר הטכניון, הוא בעל תואר בהנדסת תוכנה, וכמובן, בהמשך אנחנו נסביר לכם גם על מתנות שאתם מקבלים, מנוי ריל סמארט, מה זה אומר. אז בואו נתחיל. אז תציגו את עצמכם. אוקיי, אז אור, בואי תספרי קצת על עצמך, ואחר כך יניב. אוקיי, אז כמו שליאור סיפר, וכנראה גם אנשים שמכירים אותי בפורום, עושה נדלן בחמש שנות, האמת שיש לי דירות בגם סטייטים, גם בפלורידה, גם באוהיו, עבדתי להיכנס לנדלן ולעבוד שם, ויש לי נדלן הזה, גם יש כבר בניתי שם את הצוות שלי, והתחברתי, ופשוט לעבוד שם. אני מצטער לעצור אותך, ממש לא שומעים אותך טוב, אז בואי נעבור ליניב. ובינתיים אם תוכלי לשפר את האינטרנט, אולי לעבור לראוטר. אין לי מה לשפר, רגע, אתה שומע. את ממש מקוטעת. אולי הוטספוט. לא, הכל עובד לי בעיה, הייתי פגיש לזום לפני זמן מה, הכל עבד. אתה בטוח? יניב, אתה לא שומע את מקוטעת. אני לא משקר, אין לי סיבה. סתם. לא, לא, אולי קונקשנים, אני לא יודעת, סתם. יניב, שומעים אותו מצוין, ואת מקוטעת, וחבל שלא יבינו מה שאת אומרת. אוקיי, עוד מעט תעלה. אוקיי, אז בואי, יניב, בוא נתחיל איתך.
אוקיי, 100%. אז אני בן 47, ובעצם נדלן, אני חי ונושם את הנדלן, אני עושה נדלן בערך ב-15-20 שנה האחרונות, וכמו שאמרת, בעצם התחלתי בארץ, ובחמש שנים האחרונות עברתי לארצות הברית, אני עובד בקליבלנד, אוהיו. אני יכול לספר שהייחוד שלי זה נדלן סולידי, זאת אומרת, אני אוהב לעבוד באזורים שהם טובים, אזורים שהאוכלוסייה בהם היא טובה, אני עושה הרבה רנטלים, ומתמקד בכך שאני מפלטר את הדיירים באופן כזה שיהיו אך ורק דיירים טובים, כך שהסיכון שלנו יהיה מינימלי, כמו שאנחנו יודעים, תמיד יש סיכון, אבל שהסיכוי שיקרה משהו לא טוב הוא יהיה מינימלי, ובעצם בניתי לעצמי פורטל של נכסים, ראיתי שהכל הולך טוב, והתחלתי ללוות משקיעים, בהתחלה זה היה חברים הקרובים, משפחה, ולאט לאט זה התגבר למעגל שני ושלישי, ובעצם היום אני מלווה משקיעים שדרך ההשקעה שלהם, או אופן ההשקעה שלהם, היא פחות או יותר מתאימה לנכסים שלי, זאת אומרת נכסים במקומות טובים, סדר גודל של תשואה, בין 8-10%. בעברי הייתי מהנדס תוכנה, עבדתי בכל מיני חברות גדולות, כמו אינטל למשל, וחברות סטארט-אפ למיניהם, ואני יכול להגיד שזה גם כן עזר לי לבנות את עצמי, כי בעצם יש הרבה מאוד קווי דמיון בין תוכנה לבין נדלן, כמה שזה אולי נשמע טיפה מוזר בהתחלה, אבל בשני המקרים אתה מתכונן, אתה לומד את המטריה, אתה מכין את עצמך, אתה בונה, אתה בודק ואתה מתקדם הלאה. וזהו, אני מאוד אוהב את זה וזה מה שמניע אותי. ואפשר להגיד שבשנה, שנתיים האחרונות, חיפשתי גם משהו נוסף, איזה דרייב חדש, והתחברתי ביחד עם אור למזלי הרב, והחלטנו שאנחנו מקימים את המיזם הזה של בעצם של קורס נדלן בארצות הברית, ואז גם אתה ליאור נכנסת לעניינים, ואני חושב שביחד יש לנו פה משהו באמת מנצח, ובעצם החלטנו, אור הצטרפה אליי, והחלטנו שאנחנו מקימים משהו חדש, משהו שיוכל לעזור לאנשים בעצם ללמוד את כל המטריה ולצלול לכל העניין הזה, כי זה די חדש וזה די שונה, לפחות ממה שאנחנו מכירים פה בארץ, וזה הוסיף לנו קצת פלפל לחיים, גם לי ולאור, ככה להרים את המיזם הזה, והיום אנחנו כאן יוצאים לדרך, וזה כיף גדול. יפה, כיף לשמוע. כן. אוקיי, אז הנה, אור חזרה אלינו. רגע, לא שומעים אותך. מאוזניה, לא שומעים. לא הדלקתי את המיוט. עכשיו יותר טוב? כן, עכשיו מצוין, שומעים. יופי. יופי, שיניתי לוקיישן בבית. היה שווה לבקש. לגמרי. כן. אז מה, אוקיי, אז רציתי לספר לעצמי קצת, אז כן, כמו שליאור אמר, כן, הייתי בהייטק, והחלטתי להשקיע מזמן בנדלן, השקעתי בהתחלה בארץ, מאוד אהבתי את זה, עם הזמן אני באמת נחשפתי לנדלן בארצות הברית, ולמדתי את זה, וגם עם מנטור דרך אגב, וזהו, והתחלתי להשקיע באמריקה. אז בהתחלה השקעתי בכמה סטייטים, יש לי גם בתי באוהיו, בפלורידה, אבל בסופו של דבר החלטתי להיות באינדיאנה, גם כי אני אוהבת את השוק הזה, וגם כי בניתי שם את הצוות כבר, והתחברתי שם לכל מיני דברים, ואיכשהו שזה קרה שדווקא באינדיאנה. חוץ מזה שזה שוק ממש טוב להשקיע בו לדעתי, גם כבר התחלתי לבנות שם את הצוות שלי, ופשוט נשארתי שם. זהו, הרבה שנים עשיתי רנטלים, הרבה מאוד, כאילו עשיתי הרבה עסקאות רנטלים, ובאמת אני יכולה להגיד ש... בשנתיים וחצי האחרונות גם התחלתי לעשות עסקאות, התחלתי כאילו ללמד, לעשות מנטורינג אישי וגם לעשות עסקאות יזמות. אני מאוד אוהבת את זה גם, ובזמן האחרון פשוט עשיתי שיפט, שמתי את הרנטלים קצת בצד, אני עדיין עושה אותם, אבל בסקל יותר נמוך, ועכשיו אני עושה הרבה יותר עסקאות יזמות, כמו פליפים, ואני רוצה להתחיל
השנה בנייה, כאילו עמדתי להתחיל השנה בנייה, ועכשיו קרה כל הבלגן הזה, אבל בסדר, עדיין הכל פתוח. זה לא, לא נגמר, הבנייה לא תלך לשום מקום, פשוט אני אתחיל את זה טיפה יותר מאוחר. זהו מהתכנון שלי. שהתזמון עכשיו יכול להיות מעניין להרבה מאוד חבר'ה, תמיד משבר מביא איתו הזדמנויות, אז בהחלט שווה להיות מוכן, שווה ללמוד את הנושא, שווה לדעת איך לאתר הזדמנות ואיך לדעת מה זה בכלל, אם זה הזדמנות או לא, על ידי ניתוח השוק, על ידי בדיקה של נכסים באזור וכולי, וכל הדברים האלה, הקורס למעשה עובר על כל המטריה הזאת. אז כן, לא, לדעתי, אני רוצה להגיד משהו, אני חושבת שזה קריטי ללמוד עכשיו. אני, באמת, אני עכשיו לפני שעתיים הייתה לי פגישת זום עם אחד המתווכים שאני עובדת על זמן מה, והוא מאוד מאוד שולט בחלק אחד של העיר, בדרום העיר, הוא מאוד מאוד חזק שם, הוא קנה, הוא רק לעצמו קנה בחודשיים האחרונים 5 נכסים, הוא קונה יותר מ-100 בחודש, הוא עובד מאוד חזק. והוא אמר לי גם, הוא אמר לי, תקשיבי, השוק עכשיו הוא במין פאוזה כזאת, בגלל המצב הזה שהוא לא יציב, לא ידוע, ריפייננסים קצת יותר קשה, למשקיעים יותר קשה, הוא אומר, השוק הוא כזה נעצר קצת, הולך להיות בפאוזה. אוקיי? ואחרי הפאוזה יש מצב שתהיה סלייד קצת למטה. זה קורה לנו באמת פעם ב-10 שנים, פעם ב-12 שנה, ואני חושבת שזה הולך להיות עולם של הזדמנויות, וזה פשוט זמן קריטי ללמוד את זה. כן, נקודת כניסה טובה לשוק. כן, אני רוצה, בדיוק. כן. כן, אני רוצה להוסיף באמת, שאני חושב ששנת 2021 הולכת להיות שנה של הזדמנויות, ושנה מאוד מאתגרת מצד אחד, אבל מצד שני בהחלט יהיו הזדמנויות חדשות, ואנחנו רואים את זה גם בסייקל של השוק, בהחלט יכול להיות שתהיה לנו, יהיה איזשהו איזון, אפילו איזושהי ירידה של מחירים, ועכשיו זה הזמן להתחיל ללמוד, ולהגיע בעצם לשנה הבאה עם כל הידע הזה, בהמתחתנו כאשר יש לנו אותו, ואני באמת ממליץ לאנשים, שבו עכשיו, תלמדו את שוק הנדלן בארצות הברית, תתנסו, זו באמת הזדמנות, ואנחנו כאן באמת עכשיו גם במסגרת הדיון שלנו, במסגרת המבצע שלנו, אני באמת חושב שזה יכול להוסיף לכל אחד ואחד ללמוד את המטריה כדי להגיע מוכנים, להגיע כמה שיותר מוכנים ולהצליח. אנחנו בהחלט מסכימים איתך שזה הזמן עכשיו, אתם יושבים בבית, אתם בבידוד, קורס אינטרנטי בזמנכם הפנוי ללמוד את הנושא, ולהיות מוכנים לתקוף ברגע שיש הזדמנויות. אנשים כמו שרואים בבורסה, שהבורסה צנחה ופתאום בשנייה קופצת, היום עלתה ב5%, ככה גם יהיה עם ההזדמנויות. כי מי שכבר מוכן, אם תתחילו ללמוד רק ברגע האחרון, ברגע שכבר כולם נלחמים על לחטוף את הנכסים ואת ההזדמנויות, אתם תבזבזו הרבה זמן. עכשיו זה הזמן להתכונן. כן, היום דיברתי עם מנהל הנכסים שלי, אז גם כן אומר לי, יניב, תכין תקציב לשנת 2021, הולך להיות מעניין, תתכונן לשנה הבאה. אז אני בהחלט חושב שצריך לנצל את הזמן הזה ללמוד, להתארגן ולבוא מוכנים לשנה הבאה. למה רק שנה הבאה? אנחנו רק בתחילת שנת 2020. יש לנו עוד הרבה חודשים לעבור פה, אני חושבת שזה יהיה... אני חושבת שזה התחיל השנה. כן, הכל יכול להיות, כמו שאנחנו יודעים, אנחנו לא יודעים מה יהיה בעתיד, אנחנו יכולים רק לנסות ולחשוב ולדון בזה, זה יכול להיות טווח של כמה חודשים, זה יכול להיות טווח של שנה, יש פה גם את כל הנתונים של הקורונה הזאת, אם היא תחליט להיעלם מהר או תחליט להיעלם לאט, הלוואי בשביל כולנו שקודם כל ניפטר מהנגיף הזה ונחזור לחיים כמה שיותר נורמליים ובריאות לכולנו, אבל כן, מה שלא יהיה, אנחנו צריכים להסתכל הלאה לעתיד, ולנצל את ההזדמנויות שיהיו לנו. צריך להבין ששוק הנדלן לעומת שוק המניות, שוק המניות צופה את העתיד. הבורסה כבר קפצה בגלל שצופים שהקורונה הולכת להסתיים עוד 3-4 חודשים, כי רואים עכשיו העתה בהדבקות באירופה, ניו יורק מגיעה לטופ של הקרב ומשם זה ירד, אז הבורסה כבר צופה את העתיד.
נדלן הוא הרבה יותר איטי, הנדלן, התהליכים לוקחים הרבה יותר זמן, זאת אומרת גם הסלייד למטה וגם אחר כך הסלייד למעלה. אז באמת בשנה הזאת אני מאמין שנתחיל לראות דבר ראשון נעתה, אחרי זה יש לנו unemployment של מיליונים בארצות הברית, יהיה דיפולט בתשלומים, אנשים לא יוכלו לשלם את המשכנתא כי איבדו את העבודה, זה לא אומר שברגע שפתאום הקורונה נעלמת, והיא גם לא הולכת להיעלם בבת אחת. לאן להיעלם? כן, זה וירוס, אין פה לאן להיעלם, זה יכול להירגע, ואומרים שזה יישאר בסייקל, זה כל פעם יחזור, אבל כבר יהיה חיסון, זה יהיה כמו שפעת כזאת, פשוט יותר under control, כי כבר יכירו את התופעות, ויהיה חיסון, ויהיה תרופות וכו', זה יהיה ההבדל. להיעלם זה כנראה לא ייעלם, זה כבר, זה יישאר. זה לא סביר שהיא תיעלם, לא. אבל זה יהיה under control כמו שאר המחלות. HIV לא נעלם וסארס לא נעלם והבולה לא נעלמו, פשוט under control. אבל גם ברגע שאנשים יתחילו לחזור לרחובות ולחנויות וכולי, חלק מהעסקים נסגרו עם כל החבילות שטראמפ באמת הכניס לשוק של האינסנטיבס לבעלי עסקים ולחברות, וגם לכל household, לכל משפחה, $1,200 לכל אדם, ולזוג נשוי $2,400, ועוד $500 לילד, זה יעזור בתשלומים, וגם לעסקים, יש מענקים של $10,000, אפילו בלי כמעט בדיקות, ובלי צורך להחזיר לכל עסק, והלוואות בריביות נמוכות, הלוואות לגאפ הזה של הזמן שלמעשה העובדים לא עובדים ושיש רנטים, אז יש באמת הרבה מענקים בשביל לנסות לעזור לכלכלה, אבל אין ספק שעדיין מתוך כל המיליונים האלה, לא כולם יחזרו לעבודה, חלק מהם לא יוכלו לשלם את התשלומים על הבתים, במיוחד בסינגל פמיליז, בדירות שהן זולות יותר, $600-$700, זה אוכלוסיות לרוב יותר חלשות, אבל חלקם עם מענקים ממשלתיים, וחלקם יוכלו לגשר על כך כי זה סכומים יותר קטנים. אבל באמת בבתים הפרטיים, מה שאנחנו מדברים, שהסחירויות הן 1,200, 1,300, 1,500, 2,000, 2,500, שמה באמת אנחנו רואים גם במשבר הקודם שהיה ב-2008, אנשים עוברים להורים, אנשים מצמצמים, אנשים עוברים לדירות, והנכסים האלה יכולים לצאת לשוק, וכמובן שהיצע וביקוש, כמה שיהיה יותר היצע של נכסים, ייצאו יותר נכסים או בפורקלוז'רים או של בעלי בתים שפשוט לא יוכלו להמשיך לשלם את המשכנתאות, אז זה יוביל לדחיפה של המחירים למטה, כי פשוט יהיה יותר נכסים, וגם עצוב לא אגיד, אבל הרבה נפטרו, הרבה אנשים מבוגרים נפטרו, וחלק מהנכסים האלה גם יעמדו למחיר. אז בהחלט אנחנו נראה, אבל צריך לזכור שנדלן זה תהליכים שלוקחים זמן, אז כמו שיניב אמר, כנראה 2021 כבר נגיע לאיזשהו מדרון, עכשיו זה מתחיל לקרות, קודם כל עצירה, פורקלוז'רים, שורט סלים, זה תהליכים שלוקחים זמן, עד שהדייר לא משלם כמה חודשים, ויש גם כל מיני גרנטים של הממשלה שלא לעשות ישר פורקלוז'ר וכולי, אבל כמובן שאם בן אדם לא יצליח גם אחרי השלושה ארבעה חודשים של הגרנט שעוצרים לו את המשכנתא, עדיין לא יוכל להמשיך לשלם, אז הנכס באמת יצא לשוק. בסדר, אז אם אין לכם עוד משהו להוסיף בנושא הזה, אז בואו נתחיל. אולי אני רק יוסיף באמת על מה שאמרת, שלפחות בקליבלנד מה שאני רואה, דיירים שתמיד שילמו והיו בסדר, ממשיכים לשלם, אני מדבר על חודש אפריל, זה התחלה, זה האינדיקטור הראשון שלנו בעצם. דיירים בעייתיים שעשו בעיות ולפעמים שילמו, לפעמים לא שילמו, שהיה צריך לנדנד להם וכדומה, אז פתאום הפסיקו לשלם וקשה להשיג אותם ומנצלים את המצב. אז זה בעצם התחלה של התהליך הזה. נצטרך לחכות ולראות בעצם כמה זמן המשבר הזה הולך להיות איתנו, ולפי זה נדע, אבל זה בעצם התחלה, זה אינדיקטור ראשון על מה שדיברת עליו,
לגבי תשלומי שכירויות בסינגל פמילי הומס. אני רואה את זה לחלוטין, אתה יודע, עכשיו בדיוק התחיל החודש, וכולם במתח, וגם אני בדקתי תשלומים, באמת, זה המבחן של הדיירים, מי מהדיירים באמת, עכשיו זה באמת המבחן, איך בחרת, אם בחרת דיירים לגמרי. ואתה מחכה לראות את הוידאו על הימים של הדיפולט, יש 5 ימים בתחילת החודש של גרייס, ואתה רוצה לראות אם הדייר שילם או לא שילם, ונראה לי זה באמת מה שמבדיל בין הדיירים הטובים יותר, יש כאלה שבאמת לא יכולים, אבל יש כאלה שרואים מבחינת הפריוריטי, ששמים את הרנט בתור פריוריטי, כמו למשל שמשכנתה תמיד משלמים, ויש כאלה ששמים את הלנדלורד בסוף. זאת אומרת, קודם כל הם יקנו, גם רואים את זה דיירים שלקראת הקריסמס, לקראת הטנקסגיבן וכולי, פתאום הם אומרים, אני לא יכול לשלם, אבל היה להם פריוריטי לקנות 1,000,001 מתנות לכל המשפחה, והרנט זה בסוף. אז לחלוטין. כן, בזבזו הרבה מאוד כסף, והרנט זה לא מה שמעניין אותם, אבל יש באמת את הדיירים הטובים יותר, שגם, אני חושב שזה גם מאוד תלוי ביחסים בין הלנדלורד לדייר, זאת אומרת, אם הדייר באמת, אם הלנדלורד במהלך הזמן דואג לדייר, צריך כל מיני תיקונים, שיפוצים קטנים וכולי, אז אין ספק שזה זה יחסים של לנדלורד ודייר, והרבה מהדברים האלה אתם באמת עוברים בקורס, אז סיכמנו שזה זמן נהדר להתחיל ללמוד, זה בדיוק הזמן שאתם יושבים בבית, ולהתכונן למה שהולך לבוא, אז בואו חברים, בואו נתחיל, אני יודע, חלק מהמודולים, יניב והעביר, חלק אור, חלק ביחד, אז לפי מה שנוח לכם, תתחילו לספר כל אחד על המודול שיותר קרוב לליבו, אז מי רוצה להתחיל, מי רוצה את האינטרודקשן? כן. טוב, זה לא משנה, אין בעיה, אני אתחיל. אז קודם כל אני רוצה להגיד למזלי שיצרנו ביחד אני ואור בעצם את הקורס הזה שהעברנו אותו ובנינו אותו, ואני שמח על כך מאוד. אז ככה, אז קודם כל האינטרודקשן, אז בעצם למה להשקיע בארצות הברית, מה המטרות שלנו, מה האסטרטגיה שלנו, זה ככה טיפה על קצה המזלג ככה לטעום, מה זה אומר להשקיע בנדלן בארצות הברית, קצת לראות גרפים של מחירים במקומות נבחרים, וזה בעצם טעימה על קצה המזלג למה אנחנו הולכים להיכנס, והאם זה מתאים לנו, ובעצם קווים ראשונים כלליים לגבי מטרות ולמה אנחנו צריכים לשים לב. אוקיי, בסדר גמור. אור, נעבור אלייך, מודול 2. פרופסור משקיע, אוקיי, אז פה אנחנו מדברים, אנחנו כזה מתייחסים לאזורים, אנחנו מסבירים קצת, אם אני זוכרת נכון, סוגי אזורים, אנחנו מחלקים אותם ל-A, B, C ו-D, כאשר A זה כמובן אזור עם ה... מחירים יותר גבוהים, צעות יותר נמוכות, אבל גם רמת אזור ואוכלוסייה מאוד טובה, עד שאנחנו יורדים בהדרגה לאזור D, ואזור D זה מבחינתנו אזורים עם יותר אנשים מעוטי יכולת, כאילו כספית, סליחה, יכולת אקונומית, ואזורי פשע ומקומות כאלה, אז אנחנו מסבירים קצת את זה, מדברים פה הרבה על האזורים, ואז אנחנו נכנסים לפסיכולוגיה של המשקיע, כי באמת זה הכל קשור בפסיכולוגיה ואופי והיחס שלנו לדברים, לזה באיזה אזור אנחנו כמובן שתלו גם ביכולת הכספית של המשקיע, אבל גם רמת הסיכון שאנחנו מוכנים לקחת תלויה באיזה אזור נשקיע, ובאמת אני לא אומרת שצריך להשקיע רק באזור B ולא צריך להשקיע באזור D, ממש לא, בגלל שבאמת אני אקרא במוד משקיעים וכל אחד עובד באסטרטגיה שלו, והכל נובע באמת מההבנה של המצב, הבנה של האזור והבנה של באמת הפסיכולוגיה של האזור הזה ולמה אנחנו יכולים לצפות שם. יפה. אוקיי, יניב, בוא תספר לנו מספר 3. אוקיי, אז בעצם בחירת שוק להשקעה ארצות הברית היא ענקית,
ואנחנו בעצם צריכים להתמקד בשוק מסוים, באזור אזור כלשהו. בסוף כל אחד מוצא את מקומו, וזה נקבע בעצם קודם כל על סמך קריטריונים של המשקיע, וכמובן קצת מזל, כמו שאני משקיע בקליבלנד, יכלתי להשקיע בעוד הרבה מקומות אחרים, אבל בסופו של דבר השקעתי בקליבלנד, בניתי שם את האופרציה, בדיוק כמו שאור מצא את עצמה באינדיאנפוליס, וזה מתאים לה. אז קודם כל עסוקי הנכסים, יש לנו סינגל פמילי הום, יש לנו דופלקסים, יש לנו בניינים, ואנחנו צריכים להבין בעצם את כל סוגי הנכסים הפוטנציאליים האפשריים בעבורנו. שוק קר, שוק חם, מה זה אומר? שוק קר זה בעצם שוק שיש בו הרבה מאוד מוכרים, ואנחנו יכולים ליהנות ממחירים יחסית יותר נוחים. שוק חם זה שוק שאין בו הרבה נכסים למחירה, ולכן הוא חם. הנכסים נמכרים מהר, זה שוק טוב לפליפים, יכול מאוד להתאים. בחירת אזור הפרמטרים, כמו למשל אבטלה, הגירה, בתי ספר וכדומה, איך אנחנו חוקרים את הפרמטרים האלה, מה הדברים החשובים ואיך אפשר ללמוד את הדברים האלה. מידע חובה בחקירת אזור וגרף מחירים, שוב פעם, זה מתקשר לנו בקשר לאסטרטגיה הכללית שלנו. אוקיי, יש לי נניח לדוגמה 100,000 דולר, מה אני יכול לעשות איתם? האם אני רוצה למצוא אזור שהוא יותר גבוה מבחינת אמינות, שאני יכול לרכוש נכסים שיותר יתאימו למשקיע סולידי או למשקיע שהוא מחפש יותר הרפתקאות. אתרים חשובים, אנחנו נכנסים לכל האתרים באינטרנט ובודקים איך אנחנו יכולים ללמוד, איך אנחנו יכולים לקבל יותר מידע. מיון לפי חוקי הגנת הדייר, יש סטייטים שמאוד קשה להוציא למשל את הדייר מהבית ולפנות אותו, ויש סטייטים שזה הרבה יותר קל, כמו קליבלנד ואינדיאנפוליס לדוגמה. ובסופו של דבר במודול הזה אנחנו עושים חקירה לדוגמה, ואנחנו לוקחים אזור ואנחנו חוקרים אותו מההתחלה ועד הסוף, ככה שבעצם הסטודנט יכול לטעום ממש איך אנחנו מתחילים לחקור אזור, איך אנחנו עושים את זה, ולהתחיל להתאמן, לעשות שיעורי בית, להתאמן, למצוא אזור שמתאים לו, למפות את כל הפרמטרים השונים, ולהתחיל לטעום את העניין. יפה מאוד. נעבור למודול מספר 4, אור. כן. אוקיי, אז בעצם כל מה שלקחנו במודול הקודם, עכשיו אנחנו מראים ממש איך לעשות את זה. אנחנו מסבירים איך עושים את החקירה האינטרנטית. אוקיי, לא, סליחה, כן. חקירה אינטרנטית, אנשים בשטח. אנחנו עושים את החקירה, כי יש לנו כמה סוגים של חקירות, אז רציתי לראות אם אני זה. אנחנו עושים פה חקירה אינטרנטית של השוק. לפי כל מיני אתרים שאנחנו מראים, אנחנו מסבירים איך לעבוד עם אנשים בשטח, וכמובן שנכנס לזה אתר ביגר פוקטס, כי בביגר פוקטס יש, אנחנו מדברים עליו קצת, מסבירים זה, בביגר פוקטס יש הרבה מאוד אנשי מקצוע, יש הרבה מאוד ידע, וזה באמת מקור נהדר גם לאנשים וגם לידע, ואני בתחילת דרכי עבדתי הרבה עם ביגר פוקטס, יצא לי הרבה קונקשנים וקשרים מצוינים משם, עכשיו קצת פחות, אבל עדיין כן, בביגר פוקטס שואל שם שאני צריכה משהו, אז זה כלי ממש טוב, הם גם התייעלו לאחרונה והם עשו מלא דברים מגניבים, אז זה כלי ממש טוב כדי ליצור את החיבורים ולהתחבר לאנשים בשטח. נדבר קצת על כל המקומות שמגיעים, מהם מגיעות עסקאות, אם זה FSBO, אם זה זילו, אתרים, מתווכים אחרים, אוף מרקט, און מרקט, נכסים שעוברים כל מיני סוגים של עיקולים, ופשוט ננתח אזור לדוגמה, אנחנו נבחר כבר קראת מזה, פשוט יש אזור לדוגמה, שאנחנו בוחרים לכם, מראים איך אנחנו מנתחים אותו. יפה, אוקיי. אז בואו נעבור למודול מספר 5, יניב. כן, אוקיי. לאחר בעצם שבחרנו אזור, וגם ראינו מספר נכסים שמתאימים לנו, ואנחנו רוצים להתחיל להתמקד באזור הזה, אנחנו חייבים להקים לעצמנו אופרציה עובדת. מה זה אומר אופרציה? זה מתווכים, זה חברות ניהול, זה אנשים שיכולים לתת לנו מידע נוסף, זה יכול להיות כל דבר שיכול לתת לנו מידע ולהתקדם הלאה. זאת אומרת, יש לנו בראש מתווכים ויש לנו חברות ניהול, אבל זה לא רק, זה יכול להיות משקיעים נוספים שעובדים באזור,
זה יכול להיות מישהו שגר שם ויכול לתת לנו עוד מידע וכדומה, אז כל האנשים האלה ביחד, אבל במרכזיים ביניהם זה אינספקטור שאנחנו יכולים לעבוד איתו, זה חברות טייטל וזה סוכנים, אוקיי? כאשר אפשר להגיד שהסוכן טוב זה בעצם הנקודה ההתחלתית שממנה אנחנו נתחיל, שיביא לנו נכסים, שנוכל להתחיל לעבוד איתו, שנוכל להתחיל לסמוך עליו, שיביא לנו תמונות, שיביא לנו וידאוים וכדומה, ואנחנו בעצם מלמדים איך אנחנו מקימים את האופרציה הזאת, כי זה בעצם הבסיס שלנו להתחיל ולהתקדם הלאה. אנחנו מלמדים פה גם ומראים מהניסיון שלי ומניסיון של אור, איך אנחנו יוצרים את החיבורים האלה, איך אנחנו עושים את זה תכלס, תסריט שיחה מול סוכן, אנחנו נותנים את ההדגמות האלה, גם בפן הבין אישי, איך לעשות את זה, איך לבנות את האמון בין האנשים, איך אנחנו בונים יחסים עם סוכנים לרנטלים, ואיך אנחנו בונים יחסים ותסריט שיחה עם סוכנים לפליפים, אנחנו מדגימים את זה, וזה השלב הראשון והבסיסי שלנו, להקים אופרציה באזור שבו בחרנו. יפה מאוד. אז בואו נעבור למודול 6, אור? הם ליאור. הוסטל הוא מודול בונוס, אולי אני אסביר קצת על המודולים הבאים שהם חשובים, 7 ו-8, ובסוף נדבר על הבונוסים. אתה רוצה? אוקיי. האמת ש-7 ו-8 הם פשוט באים ביחד. אני אגיד לכם למה. למה חילקנו אותם לשני זה? כי... אנחנו בעיקרון על שני המודולים האלה נוגעים לחקירת נכס ואזור הנכס. בזילו, נכון, עד כמה שהוא בנאלי ומוכר וכולם היו בו ומכירים אותו, ואולי לא כולם יודעים איך לקרוא אותו או לא כולם יודעים, אבל הוא בהחלט כלי ראשוני חזק לעבוד מולו ולהביא איתו, והוא ממש חלק מחקירת הנכס ואזור הנכס. באמת שאני עדיין משתמשת בדברים שאני רוצה לראות נכס, אני משתמשת בכמה אתרים, שזה זילו, ריאלטור ורדפין, אחלה אתרים, כל אחד מהם מציג קצת שונה. אבל בזילו יש הרבה דברים, הרבה פילטרים, ורצינו לעשות מודול נפרד. אז אנחנו כן מציגים אותו קצת, ממש אנחנו עושים את זה בלייב, האתר פתוח והכל, ואנחנו מראים את כל הפילטרים החשובים. בזילו אפשר לפלטר לפי די הרבה דברים, ואפשר לבנות פילטרים ודי מאוד כאלה מדויקים, לכל הדברים שאתם מחפשים, ועקב זה להיחשף, ועקב זה להוריד את העומס, כי בכל עיר יש הרבה מאוד נכסים למכירה, ולא כל מעניין אותנו, ואני יכולה לשים לשם סקורפית, ושנת בנייה, וגודל, וכמות חדרים, ומחירים, ומינימום, מקסימום, ברכה, לא ברכה. אז חשוב לדעת את הפילטרים האלה. אנחנו מדברים קצת על כל, ממש על כל המלל שכתוב בזילו. מה כן להתייחס, כמו זה סטימט, מה, איזה מידע הם נותנים לנו, איך לקרוא את הטקס, יש שם מה שנוגע לטקס פרופרטי, ועוד הרבה דברים. ממש ממש עוברים עליהם, קוראים את כל המידע, וכמובן שיש שם את הפילטרים של סולד, שהוא מראה בתים שנמכרו מסביב. זה לא מושלם, זה לא כלי מושלם, וצריך לדעת איך לעבוד אותו ולפלטר אותו גם, אבל הוא בהחלט בהתחלה כשנכנסים לשוק יכול לתת לנו מדד מסוים לגבי אזורים מסוימים, לאן, זאת אומרת באיזה מחיר נמכר שם, אם אנחנו נדע לעבוד עם הפילטר של הסולד. אז כל זה אנחנו מציגים במודול 7, כי זילו זה קצת ארוך, ואז במודול 8, ממש בגלישה טבעית, אנחנו עוברים, ממש בוחרים נכס. אני חושבת שבחרנו נכס באינדי, וחקרנו אותו לפי האתרים שאנחנו עובדים. אנחנו מציגים אתרים שלפיהם אנחנו עובדים, ובלייב, בכל האתרים, אנחנו חוקרים את הנכס, ואנחנו מראים את רמת האזור, מראים פרמטרים שחשובים לנו באזור, אנחנו מסבירים אז הקומפס, כמובן אנחנו... מסבירים מה זה קומס, מראים קומס לדוגמה, מראים איך לקרוא קומס, מה חשוב לשים לב בקומס, לא כל קומס הוא, לא כל דף השוואתי שאנחנו קוראים. אולי מי שלא יודע מה זה קומס, בואי תסבירי מה המשמעות. קומס זה בעצם מערך נתונים שנותן לנו נתונים ומחיר של הבתים שנמכרו מסביב, של נכס ספציפי שאנחנו מחפשים, זה הבתים שנמכרו מסביבו. אוקיי? כמובן שיש לזה קצת תורה מאחורי זה, זאת אומרת, צריך להתאים בהרבה פרמטרים, ולא כל הבית שנמכרים מסביב יכולים לשמש דוגמה טובה לבית שלנו. אנחנו צריכים לעבוד רק עם ביתים מאוד מסוימים, מה שנקרא להשוות תפוחים לתפוחים, אבל זה תחומים קצת אפורים, ואנחנו מסבירים איך לעבוד עם זה, ואנחנו עושים חקירה מלאה של כתובת לדוגמה,
כולל נראות האזור, מה אנחנו צריכים להבין מכל האתרים, איך אנחנו חוקרים שכירויות, מחירים מסביב, גודל, אפילו מסתכלים על איך בפנים יש מספיק תמונות, אין מספיק תמונות, וכמובן איך לדבר עם אנשי מקצוע ומה המידע שאנחנו רוצים להוציא מהם. ואנחנו מציגים כאן מחשבון, כמובן, השלב הכי חשוב בחקירת נכס, זה מחשבון תשואה, את כל הדאטה שאספנו מכל האתרים, מכניסים למחשבון ומסתכלים. איזה מחיר אפשר להציע, איזה כדאי להציע, מה התשואה שמצפה לנו. זה מודולים, זה שני המודולים האלה. כן, אני רוצה באמת להדגיש פה לאנשים שבכלל אין להם ניסיון. אז דבר ראשון, אתם מזהים שוק מטרה, בכלל, כמו הגעתם לארצות הברית, זה כבר התחלה טובה. אחר כך אתם אומרים, אוקיי, איזה מדינה, הגעתם לאינדיאנפוליס, ואחר כך אתם מתחילים לזהות איזה עיר, כמו בארץ, יש רמת גן, באר שבע, גבעתיים וכולי, איזה עיר, איזה אזור, ואז בתוך אותו אזור, איפה אני רוצה להתמקד. עכשיו, אתר זילו נותן למעשה, בארצות הברית היתרון הגדול, שזה שוק משוקלל, לעומת בארץ שכל אחד יכול להיכנס ליד שתיים ולהעלות את הדירה שלו באיזה מחיר שהוא רוצה, בזילו יש ממש נתונים היסטוריים של כל המסים ששולמו, ושל כל המחירות ההיסטוריות, והקומס, מה שאור הסבירה, זה השוואה של נכסים דומים ברדיוס מסוים מסביב, וגם הבנקים שאתם לוקחים אימון משתמשים באותו מנגנון, הם מסתכלים חצי מייל מסביב, שלושה חודשים אחרונים וכולי, וכל הדברים האלה אתם תלמדו. וזה מאוד חשוב להבין, ברגע שאתם, אוקיי, זיהיתם כבר והגעתם לשוק מטרה, איך אני מוצא את אותו יעלום מתוך כל הבתים, ואני לא קונה משהו שהוא יותר מדי יקר, שהמחיר שלו מופרז, שהמצב שלו לא טוב, שהדייר לא יחסה לי את ההוצאות. אז זה באמת כל הפרמטרים שבמודול של זילו, תוכלו לראות איך לעשות פילטרים, איך למעשה לצמצם, כי כל הרעיון בנדלן, איך זה מתוך אותם 100 בתים, אני מוצא את ה-1 ו-2, 2 שעומדים בפרמטרים שלי, שהם למעשה ייתנו לי את המקסימום החזר, מבחינת דיירים, מבחינת שווי, לקנות מתחת למחיר שוק וכולי. אוקיי, אז בואו נעבור למודול מספר 9, יניב? כן, כן. אז קודם כל חשוב לי להגיד שהמטרה של הקורס שלנו הוא בעצם לתת overview כללי על כל מה שקשור בנדלן בארצות הברית ולתת לאנשים את המקפצה ואת הטעימה הראשונית. אז אפשר להגיד שעד מודול 8 זה בעצם הבסיס של הבסיס, הגענו לארצות הברית, מצאנו אזור, חקרנו נכס, אנחנו יודעים לעבוד עם זילו, אז זה הבסיס. ומפה אנחנו ממשיכים הלאה כדי לתת בעצם לסטודנט ולמשקיע את הטעימה לפי הניסיון שלי ושל אור, ובעצם את ה-added value. אז במודול 9 ו-10 אנחנו ממשיכים הלאה, ואנחנו אומרים, אוקיי, עכשיו אני רוצה לקנות, לרכוש נכס, אבל איך אני מוצא נכס מתחת למחיר השוק? וזה הכל בעצם משתלב, כל המודולים והמודולים הבאים משתלבים ביחד עם ידע שכבר למדנו, וכל פעם אנחנו נוגעים באיזה נושא שכבר עברנו עליו ומסבירים אותו שוב פעם בקונוטציה קצת אחרת. אז קודם כל, כשאנחנו רוכשים נכס, אנחנו חשוב לנו לרכוש אותו מתחת לבחיר השוק, שאם נרצה למכור ולממש, כבר נהיה ברווח. אז אנחנו שוב פעם מדברים על שוק קר ושוק חם בקונוטציה הזאת. בשוק חם מן הסתם יותר קשה לקנות מתחת למחיר השוק, אבל זה עדיין אפשרי, ובשוק קר זה יותר קל. איך אנחנו עושים את זה? איך משתלב האינספקשן בתוך העניין הזה? זאת אומרת, חתמתי על חוזה, ביצעתי אינספקשן, אוקיי, ואז מתנהל שוב פעם מסע ומתן עם המוכר, אני יכול לבוא עם הדוח אינספקשן ובעצם להגיד למוכר, נמצאו ליקויים כאלה וכאלה וכאלה, אני מעוניין לרכוש את הנכס, מה אפשר לעשות, אבל המחיר גבוה מדי. דרך הולסלינג אפשר למצוא נכסים שהם מתחת למחיר השוק, דרך אנשי מפתח, דרך מתווכים אפילו, יכולים להביא לנו נכסים שהם אפילו עוד לא עלו לשוק, ולנסות ולרכוש אותם עוד לפני שהם עלו ל-MLS. יש מספר דרכים כדי למצוא את העסקאות האלה מתחת למחיר השוק, וכמובן גם דרך ה-MLS, הרבה פעמים
מתפרסמות בעצם עסקאות ב-MLS, יצא לי לא פעם ולא פעמיים, לרכוש נכס פשוט ברגע שהוא יצא לשוק, לתת עליו הצעה מיידית, שהיא בתוקף ל-24 שעות, ולקחת את הנכס הזה במחיר שהוא משמעותית מתחת למחיר השוק. זה קורה הרבה, צריך להיות עם היד על הדופק, להסתכל על נכסים שהם מוצאים למחירה, ואפילו לעבוד עם אנשים נוספים, כבר קרה לי שאנשים נעלו עסקאות ומכרו אותם לי, תמורת הרווח כמובן. אני אדבר גם על מודול 10, בוא נעשה את זה בזוגות. במודול 10... על מה שאמרת, לגבי... דבר ראשון בנדלן, הרווח, יש אנשים שעושים ספקולציות וקונים נכס במטרה שיהיה לו עליית ערך עתידית, ראינו שבמשבר הקודם, 2006-2007, אנשים קנו נכסים כאלה, ובסופו של דבר השוק נפל, והם הפסידו כספים. בנדלן עושים את הרווח ברכישה. אם נכס, אם אתם רואים שהקומפסים, ותלמדו איך לעשות את זה, מסביב הם 100,000 דולר, ואתם קניתם נכס ב-60,000 דולר, ואתם יודעים שהשיפוץ שלו הוא 10,000 דולר, אז חשבון פשוט, יש לכם פה 30,000 דולר של אקוויטי, של רווח, שהרווחתם אותו לא כספקולציה, הרווחתם אותו מהיום הראשון, פשוט על ידי זה שחקרתם את השוק בצורה הנכונה. עכשיו אני רוצה רק להגיד לגבי שוק קר, שוק חם, זה לא שוק קר ניו יורק בחורף ושוק חם פלורידה בקיץ, מה שאנחנו מדברים פה, יש סייקלים של נדלן ואתם תראו את זה בקורס, שוק של מוכרים, פשוט אין הרבה היצע, אין הרבה בתים, כל בית שיוצא לשוק, למשל שכונה עם בתי ספר טובים, אני יכול להגיד לכם גם איפה שאני גר בלונג איילנד, בתי ספר מאוד טובים, הרבה אנשים רוצים להיכנס לשוק, וברגע שיוצא נכס שהוא במצב טוב, מה שנקרא turn key, באנגלית, לסובב מפתח, זאת אומרת, הנכס מוכן למגורים, רק להיכנס ולגור, הנכסים האלה נחטפים, גם מעל למחיר השוק, כי פשוט הרבה משפחות, זו דוגמה מאוד ספציפית, הרבה מאוד משפחות רוצות לגור באותו אזור של בית ספר, בארצות הברית הכל זה לפי אזורי בית ספר, אתה הולך לאותו בית ספר שקשור לאותו אזור מגורים שאתה גר, ואם הבית ספר טוב, הרבה מאוד משפחות עם ילדים רוצים לבוא ולגור שם, וזה גורם לדוגמה למחירים לעלות למעלה, אז אם כמו עכשיו למשל במשבר, פתאום יהיו הרבה משפחות שלא יכולות לשלם את המשכנתא, ויהיו הרבה נכסים בשוק, אז השוק מתקרר מה שנקרא, יש הרבה מאוד נכסים בשוק, והמחירים יורדים, כי יש יותר היצע, ואין מספיק משפחות שמצד שני יכולות לקחת הלוואות, ושיש להם עבודה מספיק טובה בשביל לקנות את הנכסים. ומצד שני שוק חם, זה שוק של דוגמה אזור כזה, שיש רק בית אחד או שתיים למכירה, זה שוק של מוכרים מה שנקרא, המוכרים עצמם יכולים לקבוע את המחיר, יכולים לבקש אפילו מעל מחיר השוק, בגלל שאין הרבה היצע, והרבה מאוד משפחות במצב כלכלי טוב, שרוצות לבוא ולהיכנס לאותו אזור, וזה בזמנים כמו שהיה לפני כמה חודשים, שאין משבר וכולם עובדים, והאבטלה מאוד נמוכה, וכולם רוצים באמת לקנות את הנכסים הטובים באזורים הטובים, אז זה חלק מההזדמנות שדיברנו עליה, ששווקים חמים יכולים להתקרר, ובתור רוכשים זה נותן לכם הזדמנות לבוא ולהיכנס לאותם שווקים טובים, ואין ספק, שכמו שב-2006-2007 המחירים ירדו, ולפני כמה חודשים הם הגיעו למחירים יותר גבוהים ממה שזה היה אפילו בשיא הקודם, סביר להניח שיקרה אותו דבר גם פה, מחירים ירדו, ועוד כמה שנים הם יעלו, ומשם למעשה הרווח שלכם בתור משקיעי נדל"ן. אז אם אין עוד מה להוסיף על זה, נעבור למודול 10. כן, אז בואו נמשיך על מודול 10. במודול 10 בעצם אנחנו עושים סיכום של כל תהליך הרכישה מבחינה ויזואלית, בין אם זה רכישה מה-MLS, בין אם זה רכישה מה-Off Market, ואנחנו מראים בעצם את דיאגרמת המצבים המלאה לכל התהליך. זאת אומרת, מצאנו כבר נכס, בחרנו אזור, מצאנו אזור ספציפי שאנחנו רוצים לעבוד בו, הגשנו הצעה על מספר נכסים, הצעה אחת נתפסה, המוכר בעצם... קיבלת את ההצעה שלנו וחתם על החוזה, אנחנו נלמד בעצם מה זה אומר
בקורס איך אנחנו מגישים את ההצעה הספציפית, כי בארצות הברית אנחנו רואים נכס, אנחנו מעוניינים לרכוש אותו, אנחנו מגישים הצעה, אנחנו בעצם חותמים על חוזה עם contingents, בדרך כלל זה על inspection, אז חתמנו, המוכר קיבל את ההצעה שלנו, ואנחנו עוברים לשלב הבא, שזה שלב ה-inspection, ואנחנו רואים את זה בדיאגרמת המצבים שאנחנו מסכמים את הכל, ובעצם אנחנו מבצעים inspection, מקבלים את הדוח inspection, אם הדוח זוועה, משהו נורא ויש בעיות רציניות כמו foundation, כמו דברים שאנחנו בכלל לא רוצים להיכנס אליהם, אנחנו אומרים תודה רבה ושלום. אם יש בעיות כאלה ואחרות, אנחנו באים אל המוכר ואנחנו אומרים, תשמע, אנחנו מעוניינים לרכוש את הנכס, אבל תסתכל בעצמך על ה-inspection, יש לנו פה 20,000 דולר עבודה, בוא נוריד במחיר. ואם ה-inspection נהדר, אז פשוט אנחנו ממשיכים הלאה בתהליך הרכישה. אנחנו עוברים לחברת הטייטל, חברת הטייטל עושה את כל בדיקות הנאותות, בודקת שאין אין עיקולים על הנכס, שאנחנו יכולים בעצם לרכוש אותו מבחינה חוקית, היא מהווה גם חשבון נאמנות לכספי הרוכש, זאת אומרת, הכספים עוברים אך ורק לחברת הטייטל, וחס וחלילה לא למוכר עצמו, וככה אין סיכוי שיעקצו אותנו, והכסף שלנו הוא בטוח לחלוטין. מצבצע הסגירה, הנכס עובר על שמנו, אנחנו מתחילים את תהליך השיפוץ, משפצים את הנכס ומביאים אותו למצב ראוי, בין אם זה להשכרה ובין אם זה לפליפ, אנחנו מדברים על שני הנושאים האלה בקורס בצורה מלאה, בעצם מסלול של פליפ ומסלול של רנטל, לאחר שהנכס מוכן, אנחנו מעבירים אותו לחברת הניהול, שלוקחת פיקוד ומציעה את הנכס להשכרה, שזה מסלול של רנטל כמובן, אנחנו גם נותנים טיפים איך להיות בתהליך של בקרה על חברת הניהול, אנחנו עושים את זה בהמשך, כדי לקבל מידע נוסף, כדי להיות יותר בשליטה על הדיירים, זה מתקשר בעצם לפרומו שדיברנו בהתחלה, בעצם איך לבחור את הדיירים שלנו בצורה טובה, זה הכל מתקשר אחד לשני, ואנחנו מזכירים את הנכס, אם זה לפליפ, אז אנחנו מציעים את הנכס למחירה, מבצעים סטייג'ינג, כל מה שצריך, והכל מסוכם פה בתהליך הרכישה. אני רוצה להדגיש גם כן, שהשלבים האלה הם מורכבים, ולכל מי שנרשם לקורס, במהלך הקורס יש לכם תמיכה של המרצים ושלי בפורום סגור, שאתם יכולים לבוא ולשאול שאלות, אם במהלך הקורס אתם נמצאים באמצע תהליך של רכישה, ואתם קיבלתם אינספקשן, ואתם לא יודעים מה לעשות איתו, או מבחינת הטייטל וכו', תוכלו להעלות את זה לשם, לקבל חוות דעת, לקבל עזרה, ואתם בהחלט מקבלים פה ליווי, למרות שזה קורס אונליין, יש גם את הקטע הדינמי, שלמעשה ליווי אקטיבי שלנו, במהלך הקורס שלכם. אז אוקיי. אור, נעבור למודול 12? כן. 11. אוקיי, 11 קצת הזכרת, אבל אינספקשן וכולי. כן, אולי אז תזכיר משהו, מה שבאמת יניב לא הזכיר. אוקיי, בעצם אנחנו מדברים על המסע ומתן שאנחנו יכולים לעשות, וזה שונה קצת, כשאנחנו קונים, אם אנחנו לא קונים בערך מתווך, אז זה מסע ומתן מול ה... מול הוסטלר או מול הבן אדם, זה קצת שונה, זה בעצם נתון ליכולות המסע ומתן שלנו, ופה אנחנו מדברים על מסע ומתן דרך הקנייה, נגיד המתווכים, ודרך הסייגים שיש לנו. בוא נגיד, אנחנו קונים עם הוסטלר, אז אנחנו יכולים לשלוח את הקבלן, או מישהו שעובד איתנו ויכול לראות, ואז אנחנו באמת על סמך המצב של הבית, אנחנו יכולים להגיע באמת להורדת מחיר, וכאשר קונים דרך מתווכים, אז התהליך הזה הוא קצת יותר מוסדר, ואנחנו, יש לנו כל פעם נקודה למסע ומתן וכל מיני אינספקשנים, אוקיי? וכל מיני נקודות ובדיקות שאנחנו עושים, בין אם זה אינספקשן רגיל, כמו שניב דיבר, בין אם זה אינספקשן נקודתי, כמו למשל סוור ליין, שאולי אם יש בו בעיה ואנחנו בודקים אותו מכל מיני סיבות, האינספקטור לא ימליץ לבדוק אותו לפני קנייה, זה גם נקודה לרדת בה. יש עיריות, כמו למשל עיריית קליבלנד, שגם לה יש תפקיד, כי יש שם משהו שנקרא point of sale, והיא גם משתתפת בכל מיני בדיקות, וגם זאת נקודה שאם יש משהו בבית שהוא רשום בעירייה,
והאינספקטור עלה על זה, אז גם שם זה בעצם נקודה להתמקח על המחיר. וזהו, זה בעצם מה שאנחנו מדברים עליו במשא ומתן. אני שמח שהרחבת על זה, כי באמת יניב הזכיר אינספקשן וכו', אבל פה זה הכל באלמנטים של משא ומתן. זאת אומרת, איך למעשה כן. עם כל האלמנטים האלה אנחנו מצליחים להמתיק את המחיר, מה שנקרא. כן, גם אם התקבלה לנו הצעה, זה לא אומר שזו השורה התחתונה. ממש כן. לא. אני למשל, אני תמיד עושה קאונטר אופר. תמיד. לפעמים מצליח, לפעמים לא, אבל אני לא מוותרת על ההזדמנות להגיש עוד הצעה ולראות אם אפשרי להוריד. כן, לפעמים אפשר לתת הצעה ראשונית, העיקר בלהיכנס בדלת, ותמיד אנחנו יודעים שיש לנו את האינספקשן, וגם הרבה פעמים עדיף לבוא, אם עושים מסע ומתן באוויר שלא מתבסס על נתונים, הצד השני אומר, הוא סתם מנסה להוריד אותי. אבל אם עושים את המסע ומתן על בסיס נתונים ספציפיים, אינספקשן וכו', אז הבן אדם אומר, אוקיי, הוא לא סתם מנסה להוריד אותי, יש פה דברים שהם באמת אמיתיים, ואז הנכונות לבוא ולהתגמש במחיר היא כבר יותר טובה, ואנחנו כבר על חוזה, אז כל הדברים האלה באמת חשוב מאוד ללמוד אותם, וזה יכול לחסוך לכם הרבה מאוד כסף, בטח הרבה יותר מהעלות של הקורס הזה. רק המודול הזה יכול לחסוך לכם באמת הרבה מאוד. אז בואו נעבור עכשיו למודול 12, אנחנו חוזרים ליניב. אוקיי, אז עבודה מול קבלנים, אנחנו פה נכנסים בעצם לכל הנושא של שיפוץ, למצוא קבלן, לנהל קבלן, זו סוגיה שמאוד כדאי לשמוע עליה וללמוד אותה, כי קבלנים זה עם, כמו שאנחנו יודעים גם פה בארץ, כשאנחנו נכנסים לשיפוץ, אז אנחנו צריכים לדעת למה אנחנו נכנסים, והאנשים שאנחנו עובדים איתם. אז אנחנו מדברים על זה, איפה אנחנו מוצאים את הקבלנים, מנהלי עבודה, איפה אנחנו מוצאים מנהלי עבודה, האם אנחנו צריכים מנהלי עבודה, כן או לא, מה הסקופ של של השיפוץ שלנו. איך אנחנו מדברים עם קבלן? איזה שאלות אנחנו שואלים את הקבלן? מהם הדגשים החשובים? זאת אומרת, האם לקבלן יש ביטוח? איזה שיפוצים הקבלן כבר עשה בעבר? מה הכימיה האישית שלנו עם אותו בן אדם שאנחנו הולכים לעבוד איתו? כי זה מאוד חשוב, אני הולך לעבוד עם הקבלן הזה, אם אני רואה שאני מדבר איתו בטלפון ואני לא מסתדר איתו, אז רגע, אז הוא לא הבן אדם המתאים לי, ולא משנה איזה עבודות הוא עשה בעבר. אז אנחנו בעצם לומדים את כל הנושא הזה, וממזערים בצורה משמעותית את הסיכון שלנו ליפול בנושא השיפוץ. והכי הכי חשוב, ואנחנו מדברים על זה לאורך כל הקורס, ובמיוחד פה במודול הזה, פיקוח, פיקוח, פיקוח. איך אנחנו מפקחים על הקבלן? אנחנו לוקחים את האינספקטור שיפקח, אנחנו לוקחים את הסוכן שלנו שיבוא ויעשה סיבוב ויבדוק שהשיפוץ נראה לו. כל דרך אפשרית שאנחנו יכולים לפקח על הקבלן, מאוד מאוד חשוב שהקבלן ידע שיש עליו פיקוח. הרבה פעמים ובדרך כלל, אם הקבלן הוא טוב והקבלן הוא סביר, עצם העובדה שהקבלן יודע שיש עליו פיקוח ושבאים אנשים שמפקחים עליו, כבר עושה את רוב העבודה, ואני באופן אישי נתקלתי לא פעם ולא פעמיים, ולצערי הרבה יותר מזה באנשים שעשו שיפוץ, סמכו על הקבלן הזה, אמרו לי, יניב, אתה לא מבין, זה קבלן נהדר, זה מצוין, אין צורך, הוא מכיר את הדוד שלי, מכיר 1001 סיפורים, ופשוט נפלו. מאוד מאוד חשוב לפקח על הקבלן, זה האלף בית, אנחנו מראים איך לעשות את זה, וזה מודול מאוד חשוב לכל מי שנכנס לנושא השיפוצים, יכול לחסוך לכם המון המון כסף, ומעבר לכסף, יכול לחסוך המון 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 עוגמת נפש. בדיוק, כן. יש המון סיפורי זוועות עם קבלנים, הקבלנים מנסים לקבל את הכסף כמה שיותר מהר, וכמו שהם באו ככה הם נעלמים, והעבודה היא רק בדיעבד רואים שהעבודה שבוצעה היא לא באיכות הנדרשת, ואז צריך להביא קבלן נוסף, לתקן את מה שהקבלן הראשון עשה. חשוב מאוד לדעת איך באמת לבנות את מבנה התשלומים לקבלן, איך לפקח על הקבלן, איך לראות שהאיכות היא כמו שהובטח, לעקוב אחרי החומרים שנרכשים, שהקבלן באמת לא גונב אותנו מבחינת החומרים,
כל הדברים האלה באמת קריטיים, אז מודול מאוד מאוד חשוב, וכאמור אנחנו גם ממשיכים ללוות אתכם, ברגע שתגעו על המודול הזה, תוכלו גם לשאול שאלות בפורום הסגור, אם אתם במהלך של שיפוץ, ונשמח לעזור לכם. אלייך אור. כן, אוקיי, אני אעשה 13 ו-14 ביחד, כי אני אדבר עליהם, כי הם באמת עוקבים אחד אחרי השני, גם בנינו את זה ככה בהם. אנחנו מדברים על פיקוח על קבלנים בהתחלה, ב-12, ב-13 אנחנו מדברים על כל מרכיבי השיפוץ, אני אדבר על זה עוד, וב-14 אנחנו עושים סגירת מעגל, ומדברים על בעצם הכנה, שבעצם שיפוצים קיימים בכל נכס, גם בנכס לרנטל, ברור, גם שעושה שיפוצים, אבל אנחנו עושים סגירת יריעה כזאת במודול 14, ומדברים על איך הכל בא לידי ביחד, נגיד בעסקאות מסוג פליפ, איפה שכן, שיפוצים זה משהו מאוד קריטי, ויותר כבד, ובאמת חשוב לדעת איך להתנהל. אז במודול 13 אנחנו ממש מדברים לפרטי פרטים על כל הרכיבים של השיפוץ, אנחנו מראים את כל פרטי הבית, מבפנים ומבחוץ, עם טרמינולוגיה באנגלית, ואנחנו מדברים על זה ומסבירים על הסוגים, וכמה, כשאני אומרת סוגי, אני מתכוונת אפילו כמה סוגי רצפה יש, איך אפשר לעשות אמבטיות, קונספטים של מטבח, כל מיני דברים כאלה. אנחנו מראים את ההבדל בין איך נראה נגיד כשמשפצים לרנטל, למה שנקרא buy and hold, נדל"ן מניב, ואיך זה נראה כשאנחנו משפצים ל-homeowner, שזה לפליפ, לבעל בית שהולך לקנות שם, כמובן שזה תלוי גם באזור והכל, אבל אנחנו מראים את כמה צדדים של אפשרויות שיפוץ, ואנחנו באמת עוברים על כל המרכיבים אחד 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 כדי שכשאתם תצטרכו לעשות שיפוץ, כאילו המשקיעים יצטרכו לעשות שיפוץ, אז פשוט תיכנסו לבית ותשלחו את הסוכן שלכם, שזה לא יעזר לכם לגמרי גם הטרמינולוגיה, וגם שתדעו למה להתייחס, אוקיי? כי יש הרבה דברים שאנחנו שוכחים אותם, והתחלנו את השיפוץ, זה יכול להיות מאוד כואב, כי שכחנו את הדבר הזה, וזה, באמת זה ממש קורה, אתה יכול להגיד לעצמך, מה? וואו, אבל לא חשבתי בכלל, אני, זה קרה לי, כאילו, לא שלא חשבתי על זה, פשוט לא ידעתי כמה כסף זה יצא, על הגראז' שפתאום במקום באמת היו, ידעתי שאני צריכה לשפץ את הגראז' אבל לא הבנתי כמה פריטים אני צריכה להתייחס אליהם ולשים לב בגראז' וזה יצא לסכום מאוד יפה, שהייתי צריכה לשים על הגראז'. כן, ואני לא רוצה שאחרים יספגו את זה שפתאום הם צריכים לשנות את הפיישה, אתם יודעים, של הגראז' ושני דלתות, והכניסה לגראז' צריך לעשות לה מחדש, לשים שם בטון, אל תשאלו. פתאום עלו מלא דברים בסקשן של הבית. מה? האספלט שבדרך לגראז'. האספלט, בדיוק. כן, הבטון, לא, כל מיני דברים שאתה חושב, מה? כן, טוב, אז בקטנה נעשה. אז לא, יש פרטים שממש חשוב. ואנחנו גם, אחד מהחומרי עזר, במודל 13, זה טבלת אקסל מפורטת של אינטריאר, שזה פנים הבית, ואקסטריאר, שזה חיצוני של הבית, של ממש התייחסות לכל כל כל שלב של הבית. יהיה לכם את האקסל הזה כמובן, הוא באנגלית, אבל הוא באנגלית לטובתכם, כי אף אחד לא עובד בעברית, אז כדאי שאנחנו כבר נדע את זה באנגלית, והוא כמובן בלי מחירים, ובלי מחירים הוא מסיבה כזאת ששיפוץ באינדיאנה, הוא לא כמו שיפוץ ב-LA, ושיפוץ בוושינגטון, הוא לא כמו שיפוץ בקליבלנד, באמת מאוד שונה באיזה שוק, בקבלנים, בזה, אז אנחנו לא נשים מחירים כדי לא לטעות אתכם, אבל כל אחד בשוק שלו, בסופו של דבר, כשאתה מתעסק בזה, אתה לומד את המחירים האלה. כן, גם חשוב מאוד לעשות קדימויות של, דבר ראשון, מה מטרת השיפוץ, אם זה רנטל, אם זה פליפ. מאוד, מאוד. חומרים וכולי, כן. זאת אומרת, אם אנחנו הולכים למכור, אז אולי חומרים יותר יקרים, כמו מטבח עם גרנית וכולי, ואם זה רנטל, אז אפשר ללכת על פורמייקה וסוג מסוים. לאמינט פלורס, אמבטים מפלסטיק. נכון. אז כל הדברים האלה מאוד חשובים, כי אין סוף לשיפוץ. אפשר להכניס גם זהב לקירות, ואפשר לעשות... לא, אין סוף. כן, בית חדש. השיפוץ יכול להיות אינסופי. כמה שיש לך כסף, תשפץ. זרוק הכל על זה, הוא פשוט אינסופי. וזה נכנס לתוכנית העסקית. הדוגמה שהראיתי מקודם עם הבית של ה-100,000, שהשגנו אותו ב-60, אם תשפצו אותו עכשיו ב-80, והוא עדיין ימחר ב-100, כי אותו אוכלוסייה לא יכולה להרשות לעצמה מעל 100, גם כן. אם תשימו זהב בקירות, יפסדת אתם כסף. אז האלמנט של השיפוץ והפליפ הוא קריטי, איך באמת לעשות את המינימום ולקבל את המקסימום. סתם לדוגמה, ידוע שריצוף, יחסית מבחינת עלות, הוא לא קטסטרופלי, אבל מבחינת התמורה שמקבלים, מקבלים תמורה
גדולה מאוד, כי בן אדם שנכנס בה ורואה ריצוף חדש, אומר וואו, וכל הריצוף הזה יכול לעלות לנו $3,000, לעומת לעשות משהו אחר שמאוד יקר, לא יודע, להחליף את הדק מאחורה ב-$15,000, ובן אדם בכלל בקושי מסתכל על הדק ויכולנו רק לצבע אותו, סתם לדוגמה. אז חשוב מאוד לדעת איך לנהל את השיפוץ בצורה חכמה, במיוחד אם מדובר על פליפ, שתמיד יהיה לנו רווח גלום בתוך הנכס. ומה שאתה אומר זה מתחבר ישירות למודול 14, כי אומנם הוא נקרא פוקוס על פליפ, אבל יש משהו שהוא שני סוגים של פליפים. יש לנו פליפ להום-אונרס ויש לנו פליפ למשקיעים. ואנחנו מתייחסים לשני, אני אומנם מדברת, זה בערך אותו דבר, ואני מדברת יותר על פליפ, ואנחנו מסבירים יותר על פליפ להום-אונרס, אבל כן יש התייחסות לפליפ למשקיעים. ההבדל הוא בעצם ברור באזורים, ההבדל הוא באזור, ושעוד מעט אני אעבור על המודול ואני אסביר כאילו במה זה מתבטא, אבל גם בחומרים וברמת השיפוץ, כי גם בתים לרנטלים, גם עליהם אני רואה מלא, עושים את זה פליפים, זאת אומרת שאתה נכנס לבית שהוא בית שאין בו מה לשפט, הוא בית מצוין, אבל הרמה של השיפוץ, החומרים והכל זה כאילו, זה שונה, בוא למשל, כאילו אם אנחנו בבתים של פליפים, זה בסדר לשים ברוב המקומות שטיחים, כי זה נחשב ליחסית ריצוף זול, וממש רואים את זה בכל המקומות, אפילו אני רואה אנשים... בוא נסביר כמה מונחים לפני זה, יש אנשים, אנחנו כבר כל כך חיים את זה, שאנחנו שוכחים לפעמים שיש אנשים שזה סינית בשבילהם. אוקיי. כן. דבר ראשון, הום-אונר, זה בעלי בתים רגילים, אוקיי, שבאים משפחה שבאה ולקנות את הנכס, אנחנו קנינו נכס בזול, ואנחנו משפצים את זה למשפחה שהולכת לגור שם 20 שנה, והרבה פעמים הזוג נכנס, הבעל מסתכל על הגראז' איזה טולז יש שם, האישה מסתכלת וואו איזה מטבח יפה, אני מת על זה, ושהאמבטיה תהיה נקייה, והילדים מסתכלים אוקיי זה יהיה החדר שלי וזה החדר שלו, וכמה זה גדול וכמה זה זה, משפחה רגילה, והרבה פעמים משפחה רגילה תשלם אפילו יותר, כי הם פחות, הם לא נדלניסטים, הם רוצים להרגיש בית. אז השיפוץ ל-home-owners, מה שנקרא, לבעלי בתים, זה לתת להם תחושה ביתית, ומצד שני, מה שאור אמרה, שיפוץ למשקיעים, זה אומר שאם אתם עכשיו קונים נכס, ואתם מוכרים את זה למשקיע אחר, שפשוט מחזיק את זה בתור נכס שכירות, לתיירים שנמצאים, ובכלל כל המושג פליפ, זה אומר, לא זוכר את המילה לזה בעברית, אבל לקנות נכס מתחת למחיר השוק, לשפץ אותו ולמכור ברווח, להפוך את הנכס, פליפ, מה שנקרא. כן. אז זה מונחים בסיסיים, באמת למי מי שנמצא איתנו, ובאמת יש לו, אין לו מושג, זה חדש לו לגמרי, זה סינית. כן. אז תמשיכי. אז תודה שהסברת לנו. אז כן, אז בואו נדבר על המודול, זה מודול די ארוך, אבל הוא מאוד מקיף, אז אנחנו מדברים על סוגי פליפים, כשאני אומר סוגי פליפים זה בדיוק כמו שליאור אמר, זה אחד לבעל בית, שאתם תראו, זה מתבטא באיכות החומרים, ובאיך שהבית נראה, ואחד זה נגיד מה שנקרא פליפ למשקיעים, אנחנו מביאים דוגמאות, אנחנו מדבר על בחירת אזור, אוקיי, יש פרמטרים מסוימים לבחינת אזור, ופה כמובן שזה קריטי יותר לאזור לבעלי בית, ל-home-owners, וכן אנחנו מדברים, יש כל מיני קריטריונים לאזורים כאלה, כי בגדול נכס מניב לסחירות אפשר לקנות בהרבה מאוד אזורים. באמת, כאילו להזכיר נכס אפשר בהרבה מאוד אזורים, אבל יש אזורים שלא כדאי שנעשה בהם פליפים, יש אזורים שפשוט יותר קשה להרוויח בהם, ויש מין פרוטוקול די מוכן, ודי שאנשים חוזרים אחריו, שהוא דרך יותר בטוחה לעשות פליפים, כמו שאנחנו נדבר על האזור, נדבר על טיפים חשובים לאזור, כל מיני דברים גם מהידע שצברנו, מהניסיון שלנו, צ'קליסט מלא לפליפ, לכל הדברים שאנחנו צריכים לבדוק, מאלף עטף, כדי להבין אם העסקה הזאת מתאימה לנו, בדיקות לפני הרכישה, אנחנו נעבור על מחשבון צועה, לפליפ, דרך אגב, יש לנו זה מודול, זה לא מודול נפרד, זה כאילו אנחנו עוברים על כל מודול 14, ואז בסרטון נוסף, אני מדברת רק על המחשבון, על כל המרכיבים שלו, כי יש הרבה מאוד משתנים בקנייה ומחירה של בית, יש הרבה מאוד עלויות נלוות, זה לא רק קניתי ב-X, שיפצתי ב-Y, מכרתי ב-Z, לא, הרווח שלכם זה לא Z מינוס X מינוס Y, ממש לא, אנשים פספסים את זה ואני רואה את זה,
יש הרבה מאוד עלויות, יש closing costs בהתחלה, יש closing בסוף, יש inspection, יש בקשות של קונים להשתתף איתם בכל מיני עלויות, יש appraisal, אל תשאלו, יש הרבה מאוד עלויות בדרך, יש לנו staging, יש לנו photo, professional photographs, כל זה, אני מציגה אותו באקסל, ואת כל זה צריך לקחת בחשבון, כי כל דבר כזה זה ההוצאה, שלא נדבר על עלויות החזקה, אנחנו עושים פליפ, אנחנו מחזיקים את הבית, אנחנו משלמים חשבונות, אנחנו משלמים ארנונה, הכל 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 נכנס, בסוף אתם מוכרים את הפליפ, לא נשאר כלום, סתם. אני רוצה להוסיף פה, אני רוצה להוסיף כאן, שבמסגרת הפוקוס על פליפ, אנחנו גם מדברים ומלמדים שיטה ייחודית שאור פיתחה, של מפה אינטראקטיבית, שזו בעצם, אני קצת אספר על הפיתוח שלך, שזו בעצם דרך למפות את כל הפליפים שנעשו בעיר מסוימת, באזורים מסוימים, בטווח זמן, ואז ממש אפשר ללמוד ולהסיק מזה מסקנות, שיטה מאוד יפה, שיטה ייחודית, שבעצם נלמדת רק בקורס שלנו, כי אורי בעצם המציא את השיטה הזאת. אני עכשיו קופץ למודול 14, האמת שכן, אני מצטערת, אני שכחתי להגיד את זה, זה קצת לפני, אנחנו כבר מראים, זה יקרה מפה אינטראקטיבית, ליאור, אתה ראית את זה, אני זוכרת שאת לא אהבת את זה, זה בין מודול 4 ל-5, אני מסבירה איך לבנות את המפה, אני אומר... זה כמה חודשים. כן, נכון, נכון. אני אומרת לכם, זו שזה בא משום מקום, זה קצת לעבוד אליה, אבל אתם כבר תראו, מה שעשיתי זה כל קומפס, אם אתם זוכרים, הסברנו קודם, מה זה קומס, כל קומס שקיבלתי, הכנסתי למפה בגוגל, אני מראה לכם את המפה, אני מראה לכם איך לעבוד, ועם הזמן, עם העבודה, הצלחתי לבנות לעצמי, פשוט רשת של אזורים ונכסים, שלפעמים אני יודעת יותר טוב ממתווכים, את אם המתווך נגיד לא מכיר את האזור הזה, במקום לשלוח אותו לשם, אני יודעת מה המחיר, קנייה ומחירה שם, ולפעמים אני יודעת ממש מהר, אם יש לי עסקה טובה ביד או לא. ובפליפים זה מאוד עוזר לי, כי זה עוזר לי ישר להכניס את זה למפה, ובאמת אני יודעת ישר אם יש לי פה עם מה לעבוד, או שזה מחיר גבוה מדי, ואפילו כאילו שהעסקה הזאת לא טובה, ובכלל אני אבטר את זה. אז אני אחזור עוד קצת, כמו שאנחנו מדברים על בניית צוות, כי הצוות לבניית פליפ הוא קצת שונה מכמעט אותם אנשים, אבל דגישים קצת שונים לבניית צוות לעסקאות by and hold, אנחנו מדברים על איך לנהל את השיפוץ מרחוק, אנחנו פה, הפליפ מתבצע שם, אנשים עושים מה שבא להם, אנחנו שמים דגש על איך לנהל, יניב דיבר על קבלנים, מאוד מאוד חשוב עבודה מול קבלנים, אבל גם כמובן עם עוד אנשים שאינספקטורים ומתווכים שהם חלק מהאופרציה שלנו ואיך הם עוזרים לנו לנהל פרויקט של פליפ, נדבר על פיקוח, על זמני תשלום וכמובן על הסיכונים, אוקיי? יש הרבה סיכונים בפליפ, חשוב מאוד לדעת אותם, אנחנו מדברים על הסיכונים, ואנחנו מציגים לכל סיכון כזה, מה שנקרא באנגלית exit strategy, בעברית זה אפשרות יציאה. כל פעם שאתם נכנסים לפליפ, אתם צריכים להיות מוכנים עם אפשרות יציאה. אני רוצה להגיד שעכשיו, בזמן קורונה, זה קריטי. כל הדברים האלה שלימדתי, ואני עבדתי בשוק מדהים, שוק עולה, מתפתח, שוק שכל הזמן עלה, אני משקיעה מ-2013 דרך אגב, גם בארץ, וזה שווקים מדהימים, לא משנה איפה היית זורק, היית קונה, היה טוב. כי הכלכלה עלתה והיה נהדר והמחירים עלו באמת, אבל הגענו לנקודה קריטית בהיסטוריה ובחיים שלנו, שאני עכשיו באמצע 3 פליפים, וכל האפשרויות יציאה שעד עכשיו לקחתי בחשבון וחשבתי, הן כאילו עכשיו קריטיות more than ever, כי אני לא יודעת מה יהיה בעוד כמה חודשים בארצות הברית, כשאני אסיים את השיפוצים שלי, כשאני אבוא למכור, אוקיי? אבל כן, כאילו, יש את האפשרויות יציאה, ואנחנו פשוט נצטרך למכות באחת מהן, כדי איכשהו להשלים את העסקאות האלה. זה קריטי. סקרנת עכשיו, והחבר'ה שירצו לדעת, ילמדו את זה בקורס. אוקיי, בואו נעבור למודול 15. כן, אני אסכם את שלושת המודולים הבאים. אני רק רוצה להגיד הקורס שלנו, כמו שאתם רואים, הוא בנוי שכבות שכבות ורמות רמות, אנחנו מתחילים מהבסיס, לאט לאט עולים, ולקראת המודולים האחרונים אנחנו בעצם מדברים על דברים שהם יותר ניהוליים, ונותנים את הטיפים שלנו ומספרים מהידע שלנו, איך אנחנו יכולים לעשות דברים יותר טוב. אז ניהול סיכונים הוא מודול מאוד חשוב, זה דבר מאוד חשוב, לפני שאנחנו נכנסים לכל עסקה ולפני שאנחנו
מוצאים דולר מהכיס שלנו, אנחנו צריכים לבדוק את כל הסיכונים שלנו. סתם דוגמה, הנה עכשיו פתאום משבר קורונה, רכשתי נכס, בין אם זה פליפ, בין אם זה רנטל, יש לי תיירים כאלה ואחרים, או שאני עובד באזור כזה או אחר, מה הסיכונים שיכולים לצוץ, אני חייב למפות את כל הסיכונים, ובעצם לבוא עם פתרון לכל סיכון וסיכון, או לפחות לדעת, למה אני הולך, למה אני נכנס, ומה יכול להקות בי בכל עסקה שאני עושה. אז גם ברנטל וגם בפליפ, אנחנו אומרים קודם כל, אוקיי, איזה סיכונים יכולים להיות? למשל ברנטל, דייר לא משלם, אוקיי? אז אני צריך לבוא ולהחליט, האם אני עובד באזורים פחות טובים, או באזורים יותר טובים. אני יכול לבוא ולהחליט, רגע, אני אשקיע קצת יותר כסף, קצת פחות תשואה, אבל נקנה נכס במקום יותר טוב, ושהוא נמצא במצב יותר טוב. ירידת מחיר בשוק, איך אני יכול בעצם להתמודד עם הסיכון הזה? אז אני יכול לבוא ולהחליט, אני קונה נכסים אך ורק ב-X אחוז מתחת למחיר השוק, לצורך העניין אני 15% מתחת למחיר השוק. בפליפ למשל, כמו שאור הזכירה ב מודול הקודם, ושוב פעם, יש נקודות שאנחנו נוגעים בהן יותר מפעם אחת, כי הן חשובות ואנחנו מזכירים אותן בכל מיני קונוטציות. ובפליפ, אם מה אני עושה פתאום, אם יש משבר, יש ירידת מחירים, הנה, כמו שאור עכשיו אמרה, זה להכין אפשרויות יציאה, מה אני יכול לעשות. אנחנו נוגעים גם בסיכונים במולטי פמילי, איזה דברים אנחנו צריכים לדעת על מולטי פמילי, כי כביכול זה נשמע נהדר, יופי, אני אקנה, אני לא אקנה דופלקס, אני אקנה 4 יחידות, אני אקנה בניין עם 6 יחידות, זה נהדר, התשואה יותר גבוהה, הכל בעצם תחת קורת גג אחת, אבל איזה סיכונים יש לי? למשל, אם יש לי פתאום דייר בעייתי, הכנסתי דייר שעושה מסיבות כל הלילה, הוא רעשני, משטרה מגיעה, מה יקרה בפועל? מה שיקרה, הדייר הבעייתי יישאר, והדיירים הטובים, כל החמש דיירים הנותרים, הם בעצם יברחו. אז מה אני יכול לעשות כדי להתמודד עם הסיכון הזה, אוקיי? אני צריך לבחור את הדיירים שלי כמו שצריך, אם כבר נתקלתי במקרה כזה, איך אני יכול להיפטר מהדייר הבעייתי כמה שיותר מהר, כדי להשאיר את הדיירים הטובים במתחם המולטי. במתחמי מולטי, אנחנו גם יודעים שהרבה פעמים דיירים, הם נשארים לפרק זמן יותר קצר, ובעצם אנחנו מסכמים את כל הסיכונים שלנו, את כל הסיכונים שקיימים לנו גם בסקוט של רנטל, גם בסקוט פליפים, מראים נקודות לפתרון, וחשוב מאוד שכל משקיע יכיר את הנקודות האלה, כדי שהוא לפחות ידע שאם הוא מגיע לו, או פתאום הוא נתקל באיזושהי בעיה כלשהי, אז שידע, אוקיי, אני מודע לזה, אני יודע איך לצאת מהעניין הזה, אני יודע איך להתמודד עם העניין הזה, שזה לא יהיה כרם ביום בהיר, אוקיי, ומה אני עושה עכשיו. נמשיך קצת הלאה, נדבר על ביטוח וחוזים. אנחנו מדברים על, קודם כל, החשיבות של ביטוח. אנחנו חייבים לבטח את הנכס שלנו, כדי שאם הוא יישרף, א', אז יהיה לנו ביטוח, כי זה בעצם השקעה לכל דבר, הדייר לא יתבע אותנו ולא נמצא את עצמנו בית משפט, פתאום הוא אומר, אני לא אשכח אף פעם, דיברתי עם הסוכן ביטוח, ודיברנו על ביטוח חצת ג' והוא הסביר לי, זה היה בתחילת הדרך, הוא אומר לי, suppose the chandelier, chandelier זה המנורה המהודרת, הנברשת בתקרה, suppose the chandelier falls on the tenant head, and he decides to sue you. אז אנחנו רוצים להיות מחוסים, ואנחנו רוצים לישון טוב בלילה, ואנחנו מדברים על דגשים בביטוח, איך אנחנו דואגים שיהיה לנו גם ביטוח צד ג' ושהביטוח צד ג' יחסה לפחות מיליון דולר, ולא 200 אלף דולר, כמו שיש לנו בדיפולט, ואנחנו לומדים איך לקרוא ביטוח, ואיך להתייחס לביטוח, וכמה זה חשוב לעשות ביטוח מהיום הראשון. וכמובן להתייחס לנקודה שאם הנכס שלנו ריק או אם הנכס שלנו משופץ, צריך לדאוג שהביטוח מכסה גם נכסים שהם בתהליך של שיפוץ. אנחנו מדברים במודול הזה על סוגים של חוזים, אנחנו מראים דוגמה לחוזה רכישה, ככה שבעצם הסטודנט שלנו, מי שבא ללמוד, לא יתקל בחוזה רכישה בפעם הראשונה. זה נכון שחוזה רכישה הוא שונה ממדינה למדינה,
אבל הבסיס הוא די דומה, ואנחנו קצת מראים טיפה איך לקרוא את זה, איך להתמודד עם זה, ולפחות אחרי שקראנו והבנו את החוזה פעם הראשונה, באותו אזור, בפעם השנייה זה כבר מאוד קל, כי זה תמיד אותו חוזה רכישה, וזה מאוד כיף. בארצות הברית אין לנו את השטויות האלה שכל עורך דין ממציא את החוזה שלו, וצריך, אני בא לרכוש נכס פה בארץ, כל אחד ממציא את התורה מחדש, לא, זה כזה נהדר, יש את החוזים הסטנדרטיים, זה פשוט תענוג, זה כיף גדול, אנחנו מסבירים את זה בקורס, וכשאני מגיש הצעה, כל מה שאני צריך לעשות זה לבדוק את הכתובת, לבדוק את המחיר, לבדוק את הקונטינג'נט, שזה אינספקשן, ואם יש קונטינג'נט מיוחדים שאני רוצה להוסיף כמו סוויר ליין שהזכרנו מקודם וכדומה, וזה תענוג, וזה כיף, ואנחנו מראים את זה בקורס. ואני מציע שאני אמשיך למודול 17, ואחרי זה נחזור חזרה לאור, שתמשיך הלאה. ובמודול 17 אנחנו עולים כבר שלב אחד למעלה, זאת אומרת, כבר מצאנו אזור, כבר אנחנו יודעים איך לרכוש, בנינו אופרציה, אנחנו יודעים איך להתנהל מול הקבלנים, אנחנו יודעים קצת מבחינת חוזים וניירת מה אנחנו עושים, וכרגע אנחנו מגיעים לנושא של ניהול ההשקעה על ידי חברת ניהול. אז ככה, הדבר הכי חשוב בכלל בהשקעה שלנו בארצות הברית, שתהיה מנוהלת בצורה טובה. כי אני יכול לעבוד באזורים פח, אבל יש לי ניהול מצוין ואנשים מעולים ושיודעים להתנהל עם אוכלוסייה באזור פח, וואלה אני אעשה טונה של ממש מלא כסף, ואני יכול לעבוד באזורים טובים, אבל אין לי את האנשים המתאימים, ואני מתייחס שכר על הדיירים, ואין לי יחסי אנוש וכדומה, וההשקעה שלי לא תצליח. אז אנחנו מדברים פה בעצם איך לנהל את ההשקעה שלנו, ונכון אנחנו מנהלים את ההשקעה שלנו דרך חברות ניהול, אז קודם כל איך אנחנו בוחרים חברת ניהול, איך אנחנו מסננים חברת ניהול, אנחנו רוצים לעבוד עם חברת ניהול טובה, חברת ניהול שיש לה יחסי אנוש טובים עם הדיירים, חברת ניהול שתדע לתת מענה לדייר אם יתפוצץ לו עכשיו צינור מים, הנה כמו שקרה לי ממש אתמול לאחד המשקיעים, אמרג'נסי כל הדעת לבוא ולתת פתרון מיידי, ככה שהדייר יהיה מרוצה, חברה שתדע לפלטר דיירים בצורה טובה, זאת אומרת, אם כבר השקעתי באזור טוב, בחרתי שאני הולך על אזור טוב, שתדע לפלטר דיירים טובים, דיירים שיש להם עבודה מוכחת, דיירים שיש להם קרדיט סקור מוכח, קרדיט סקור בניגוד לארץ, קרדיט סקור זה בעצם מזכר כזה, שבו הדייר שלנו מקבל ציון, על, שמבוסס על לפי יכולת ההחזרה שלו של הלוואות, האם תמיד הוא החזיר הלוואות, אז אנחנו לומדים על זה בקורס, ואנחנו משקללים את הדברים האלה, ואנחנו לומדים פה גם איך לעשות בקרה על חברת הניהול, להגדיר לחברת הניהול מהם הדברים החשובים שלנו, לוודא שחברת הניהול היא באותו ראש שלנו, שהיא מסוגלת להתמודד בעצם עם הדברים שחשובים לנו, וזה דבר מאוד חשוב, וזה בעצם רמה מאוד מאוד חשובה, כי נתקלתי באמת לא אחת ולא, לא פעם אחת ולא פעמיים, באנשים שרכשו ועשו לכאורה הכל טוב, אבל כשהם הגיעו לנושא של הניהול, הם בחרו חברת ניהול לא מתאימה, או לא השקיעו בזה מספיק משאבים, ולא נכנסו לזה בצורה הטובה ביותר. אני יכול להגיד, באמת, שזה הספשיאליטי שלי, אני מתמחה בדברים האלה, ולמה אני מתמחה בדברים האלה? כי נכוויתי בעבר, כשרק התחלתי, קניתי נכסים, בעצם השני נכסים הראשונים שלי קניתי באזור טוב, ועשיתי שיפוץ טוב, ובאה חברת הניהול הראשונה שלי, ושלחה לי גם דוח, שלחה לי קרדיט סקור, ושלחה לי כל מה שצריך, ואמרה לי, מה אתה אומר, אתה מאשר, הם היו באמת בסדר, ולא הבנתי כלום, והיה נראה לי הכל סבבה, אמרתי, בטח, רק תכניסו אותם, שאני אתחיל ליהנות מסחירות, זאת הייתה החלטה לא טובה, אז אנחנו מדברים פה במודול הזה על הדברים האלה, אנחנו חשוב שנבין את זה שהמשקיע יבין את הדברים האלה, ידע לעשות על זה בקרה, ונכון שחברת הניהול היא לוקחת פיקוד על העניין הזה, אבל חשוב שנבין את זה, חשוב שנגדיר לחברת הניהול מהם הדברים החשובים לנו, ומפה נוכל להתקדם בצורה טובה, אנחנו גם מספקים פה דיאגרמה
דיאגרמה של איך לעבוד מול חברת הניהול ואתגרים מול חברת הניהול, כי אתגרים בהחלט יכולים להיקרא בדרכנו, למשל פתאום חברת הניהול לא עולה למיילים שלנו, לא נותנת לנו דיווחים, אז אנחנו צריכים לדעת מה לעשות כשאנחנו נתקלים באתגרים כאלה, איך אנחנו מתמודדים איתם, ואיך אנחנו צולחים את זה בצורה טובה. אז באמת עלינו פה כבר לרמה שהיא כבר קצת יותר גבוהה. מודול חשוב. אין ספק שניהול הנכסים זה עניין קריטי. אוקיי, מצאתם את הנכס שהוא בונבוניירה, את היהלום מכל המאה נכסים. ובסופו של דבר, עכשיו כל נכס זה כמו עסק. יש לכם דייר, הוא צריך לשלם, יש לכם הוצאות, אם הדייר לא משלם, ההוצאות ממשיכות להתקיים, לעירייה, לארנונה וכולי, למיסים, לא מעניין אותם הביטוח, לא מעניין אותם אם הדייר שלכם משלם או לא, אז באמת כמו שיניב אמר, לזהות חברת ניהול, יש הרבה סוגים של חברות ניהול, ובסופו של דבר החברות ניהול רוצות להרוויח, ואנחנו צריכים להבין איך אנחנו למעשה מכוונים את האינטרסים שלנו, כי הרבה פעמים האינטרסים של החברות ניהול יכולות להיות הפוכות מהאינטרסים שלנו, כי לדוגמה כל פעם שדייר מתחלף, הם מקבלים חודש שכירות, אז אם הם מכניסים דייר שהוא לא טוב, אז כל פעם שהוא מתחלף הם מקבלים כסף, אז איך למעשה לבוא ולהגן על עצמנו מבחינה חוזית, על, על, על הנושא הזה, לדוגמה להגיד להם, אוקיי, בשנה הראשונה, אם הדייר מתחלף, אתם לא מקבלים עוד פעם חודש מתנה, אז זה כן ייתן להם איזשהו אינסנטיב, איזשהו אינטרס לבוא ולהכניס דייר טוב, כל מיני דברים כאלה, אז באמת עבודה עם חברת ניהול טובה זה משהו שהוא קריטי וזה מודול שהוא מאוד מאוד חשוב. בסדר? אוקיי. נעבור למודול 18, תהליך המחירה. בואו אני אעשה את 18 ו-19. אוקיי, מודל 18, אנחנו מדברים על התהליך הכי סופי בעסקת נדל"ן, שזה בעצם המכירה. אז אנחנו מציגים את כל שלבי המכירה של נכס בעצם שעבר פליפ, אבל כן, אנחנו מתייחסים בסוף גם למכירה של נכס רגיל, שזה בערך אותו דבר, פחות כמה דברים, כי בפליפ זה קצת יותר מורכב. אנחנו עוברים על כל השלבים, אנחנו עוברים על העלויות שיש לנו בסגירה, כל ההוצאות הפעם, רוב הקורס אנחנו מדברים על כל ההוצאות שיש לנו בקנייה, כי זה באמת חלק מאוד גדול, אבל פה אנחנו שמים דגש וגם מסבירים על כל ההוצאות, סליחה, כל העלויות וההוצאות שיש לנו בסגירה, ואנחנו פה מאוד חשוב להבין איזה תהליכים עובר הקונה, כי אנחנו עוברים אותם יחד איתו, זאת אומרת, קונה רגיל שבא לקנות הבית שלנו, לרוב אם זה קונה אמריקאי, אז אנחנו צריכים להיות חלק מהאינספקשן, ואז יש את התגובה לאינספקשן, אנחנו צריכים להחליט את הדברים מתקנים או לא מתקנים, אחרי זה יש משהו שנקרא appraisal, שזה שמאות, בעצם רוב הקונים הם קונים עם אימון, וכאשר אתה קונה עם אימון, אז אתה גם מביא שמאי, ואז יש תהליך השמאות, ואחרי זה אנחנו מסבירים קצת על ההלוואות, ועל תהליך איזה סוגי הלוואות יש בארצות הברית, ואיזה הלוואות אנוכים, וזה בעצם כאילו שלושת השלבים שעוברים הקונים, ואנחנו עוברים אותם בתור מוכרים, אנחנו עוברים אותם יחד איתם, ועוד כל מיני דברים שאנחנו צריכים לעשות, כדי למכור את הפליפ שלנו על הצד הטוב ביותר, אז אני מדברת על סרגלת רגע של סטייג'ינג וצילום מקצועי ודברים כאלה. אנחנו מדברים על איך מתווכים עובדים, אוקיי? איך מתווך שמוכר, כל מיני שיטות שהוא מפעיל כדי למכור, ואז כמו שהזכרתי אנחנו מדברים גם שווה מכירה של נכס לרנטל, שזה קצת דומה לפליפ, אבל יש כמה דברים שלא לא חייבים לעשות, ויש כמה יוצא דופן, איך מוכרים נכס עם דייר, שזה אומר שזה קצת יותר בעייתי, לא כל הדיירים אוהבים שנכנסים להם, וכמובן שבארצות הברית, יש את כל הקטע הזה של אי אפשר להיכנס, בלי אישור של הדייר, ולכן צריך לשחק פה קצת, כי מצד אחד זה מאוד אטרקטיבי, למכור נכס עם דייר, כי אז אנשים אומרים, וואי, אני אקנה כבר נכס עם דייר, ואני לא צריך לסבול את כל החודשי וקנסי, זאת אומרת, החודשים שהנכס עומד ריק, כי ישר אני מתחיל לקבל הכנסה, אבל מצד שני, קצת יותר קשה להראות נכס עם דייר, ואני, גם אני וגם יניב נתקלים בזה הרבה, שיש מין כזה contingency שאומר, אוקיי, קודם תביאו הצעה, אם ההצעה נראית לנו, אז אנחנו רק ניתן לכם להיכנס ולראות את הנכס. אז יש פה כמה משחקים כאלה. עוד פעם, התייחסות לתפקיד העירייה,
בתהליך של המכירה, זה, יש מקומות שזה קיים בהם, יש מקומות שזה לא קיים, וזה מצחיק, כי אני ויניב מייצגים שתי מקומות כאלה באינדיאנה, העירייה, לפחות באינדיאנפוליס, העירייה לא מתערבת בכלום, ובקליבלנד היא כן מתערבת בתהליך המכירה, לא בכל השכונה, אבל כן בכמה פרברים, לא בכל השכונות, אבל בכמה פרברים היא כן מתערבת, אז אנחנו מרים את הצדדים האלה, וכמובן, ניהול המכירה מהארץ, שזה הכי כיף, סתם, אני צינית, יש תהליך שגם אנחנו בתור מוכרים זרים צריכים לעבור אותו יותר ממוכרים אמריקאים, יש יותר דברים לחתום עליהם, אנחנו צריכים לעבוד מול נוטריון, ואנחנו מדברים על זה גם. יפה מאוד. ועכשיו, אוקיי, ומודול 19, לפני שאנחנו עוברים לשני מודולים של בונוס, אנחנו מדברים על המינוף, המינוף הוא קריטי, לא סתם, כל העולם בערך חי ומתקיים ומצליח לעשות עסקאות ועוד עסקאות ועוד עסקאות על ידי מינוף. חשוב מאוד, אנחנו מראים את דוגמאות למינוף והבדלת תשואה, אנחנו ממש מראים בצורה קלה, מתמטית אבל קלה, עם ציורים ומספרים, מה זה אומר לקנות נכסים כשאנחנו ממנים אותם הכל מקש, מההון העצמי שלנו, ומה זה אומר לקנות נכסים כשאנחנו משתמשים במינוף, גם מינוף ישראלי, וכמובן גם דוגמה למינוף כלשהו, רק כדי להראות לכם את הכוח שיש למינוף ואת ההבדלים המאוד גדולים שאנחנו עושים בתשואה כאשר אנחנו משתמשים במינוף, אבל לא כל ורוד, אנחנו מציגים יתרונות וחסרונות של מינוף, ועד כמה הוא יכול להיות מאוד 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 מסוכן, וזה מדהים שזה בדיוק עכשיו, זה מאוד רלוונטי, שבן אדם, לדוגמה, אמריקאי, שקנה 10 נכסים בשיטה של ברר, שזה שיטה השקעות אמריקאית כזאת, ובשיטה הזאת מאוד חשוב המינוף, הריפייננסינג, זאת אומרת, שיפצנו בית, הוצאנו לשוק, הוצאנו את שווי, את השווי של הבית, לקחנו את הכסף, המשכנו לשפץ, ומה שקרה, נגיד, משקיע, לא משנה איזה משקיע, מוישה, קנה 10 נכסים, התמנף על כולם, והגיעה הקורונה, וגרמה לחלק מהדיירים לא לשלם, וגרמה לבנקים לדחות או לא לדחות, וגרמה לכך שאין יותר פינוי, לפחות לחודש או חודש וחצי בכל ארצות הברית, כי זה הזמן שאנחנו חיים בו כרגע, וכשיש לך 10 נכסים שכולם ממונפים ואתה ממונף עד הגרון, אז זה עלול ליצור לך כמה בעיות אם התזרים הכספי שלך הוא בעצם מגיע מהדיירים והולך כדי לחסות הלוואות. אז אנחנו מדברים גם על החסרונות של המינוף, ואנחנו מציגים אפשרויות מימון בארץ ואפשרויות מימון בארצות הברית. יפה מאוד. אוקיי, ועכשיו אנחנו למעשה מדברים על מודול 20, ניהול עצמי, ו... נכון. אז יש לנו בקורס בעצם שני מודולי בונוס. אז ככה, אז ניהול עצמי זה בעצם משהו אחר. זה משהו, זה נקודה יותר צדדית כזאת, שבחרנו בעצם להביא אותה גם כן ולהראות אותה לסטודנט, וזה בעצם טעימה, אולי לדברים אחרים שנעשה בעתיד, וזה משהו שאני מביא מעצמי. כי נכון להיום, אני בעצם מנהל את הנכסים שלי בעצמי. למה אני עושה את זה? אני עושה את זה כי בעצם הגעתי לרמה כזאת, שבעצם הכל התחיל לעבוד לי בצורה יחסית חלקה, זה לא היה בהתחלה בכלל. ולמדתי לאט לאט, ובעצם הגעתי למצב שהנכסים שלי עובדים, אני בתקשורת מאוד טובה עם הדיירים, אני לא נבהל מהדברים האלה, ואני גם אוהב את הדברים האלה, ואין לי בעיה גם להתמודד עם זה, אם פתאום לדייר יש בעיה, או כל דבר אחר, אז אני בסדר גמור עם זה, וכמובן זה מעלה את התשואה. אז במודול הזה אנחנו מדברים קודם כל, מה זה אומר ניהול עצמי, למי זה מתאים ניהול עצמי, כי זה בפירוש לא מתאים לכל אחד, אבל זה יכול להתאים כן לחלק מהאנשים, ולא בשלב ראשון, אלא זה יכול להיות איזשהו ויז'ן כזה לעתיד, אוקיי, אני יכול להגיע לזה, איך אני אגיע לזה ובמה זה כרוך. אז מה זה אומר ניהול עצמי? איך אני מוצא דיירים? איך אני מפלטר דיירים? עם איזה בעלי מקצוע אני עובד בשטח? איך אני בעצם מבצע את כל הפרוצדורה הזאת, ואנחנו נכנסים לכל העניין הזה של איך אני קורא קרדיט סקור,
איך אני בעצם דורש ממועמדים, דיירים פוטנציאליים, בעצם תלושי מזכורת, ואיך אני קורא את זה, ומה עם הדברים החשובים, למשל שהכנסה שלהם תהיה פי שלוש מהשכר דירה שהם הולכים לשלם. אני מדבר איתם בטלפון לפני זה, ובודק כימיה. איך אני יכול לבדוק, או 100% אין, כן, אבל לצמצם את הסיכון שלא עובדים עליי, למשל, לדבר עם בעלי בית קודמים, וקרה לי כבר יותר מפעם אחת שעליתי על מועמדים פוטנציאליים שפשוט משקרים, נתנו את החבר שלהם בתור בעל הבית הקודם שלהם, ויש שיטות לעלות על זה, זאת אומרת, אם אתה עושה עבודת הכנה מוקדמת, יש שיטות לעלות על זה, איך? בואו תגיעו למודול 20 ותוכלו לשמוע את הטיפים איך אפשר לנסות ולעלות על שקרים של אנשים שמציגים את עצמם. וזהו, אז זה באמת משהו שהוא באמת יותר מתקדם, הוא לא מתאים לכל אחד, ובהחלט יכול להיות שנעשה על זה בעתיד איזשהו קורס ייחודי של מספר מודולים שמסביר את העניין הזה, וזה כן יכול להתאים למספר אנשים, זה גם נותן השכלה נוספת שהיא מאוד עוזרת, מאוד עוזרת בכל הקטע של הניהול, בכל הקטע של איך אני מתנהל מול חברות ניהול, איך אני יכול לשאול אותה, איך חברת הניהול עובדת מאחורי הקלעים, ואיך זה יכול, איך זה יכול לעזור לי. אז זהו, אז פה אני מביא באמת מהניסיון האישי שלי, לטובת מי שנכנס לנדלן בארצות הברית. יפה מאוד. זה באמת מאוד חשוב לחבר'ה שגרים בישראל, והם רחוקים, וצריכים באמת לנהל את הנכסים מרחוק, עבודה מול החברות ניהול, לדעת, לא להתרגש אם פתאום, להבין שאנשים חיים בנכסים שלנו, ושהנכסים שלנו גם תלויים במזג האוויר וכולי, אם פתאום יש נזק לגג, או דברים כאלה, איך באמת לבוא ולהתייחס לדברים האלה, ולהבין שזה חלק מהעסק, זה חלק מהעניין. ויש לנו עוד מודול שדילגנו עליו, של הולסטר. כן, שהוא גם. כן. יניב, אתה רוצה להסביר לך? אין בעיה, בסדר גמור. אז בעצם הולסלינג זה נושא גדול מאוד בפני עצמו, ויש קורסים שלמים על הולסלינג, איך לעשות הולסלינג, וזה נושא, זה באמת נושא שהוא מאוד גדול, אבל אנחנו נותנים פה טעימה על קצה המזלג, מה זה הולסלינג, איך זה עובד, איך נמצא אנשים שעושים הולסלינג, וננסה למצוא דרכם עסקאות, איך אנחנו יכולים לעשות בעצמנו הולסלינג, איך זה עובד. יש מספר דרכים לעשות הולסלינג, אנחנו מדברים על זה פה בתוך המודולים, כאן להיות הולסלר, ואנחנו נותנים פה בעצם טעימה על קצה המזלג, על כל הנושא הזה של... בוא נחזור ותסביר בכלל מה זה הולסלר, למי שבכלל לא מבין. אוקיי, אז הולסלר זה בעצם שיטה להשיג נכסים בזול ולמכור אותם ביוקר, לדוגמה, דרך לעשות הולסלינג. אני מקבל דאטאבייס של כל בעלי הנכסים שלא גרים בארצות הברית בכלל, או ספציפית באותו סטייט, אוקיי? אני פונה לאנשים האלה ושולח להם גלויות, האם אתה מעוניין לרכוש את הנכס שלך, I buy homes, אני קונה עם נכסים. כמובן שרוב האנשים האלה בכלל לא מתייחסים, אבל חלק כן יפנו אליי חזרה, וזה יכול להיות אנשים שמזכירים את הנכסים שלהם ואוכלים קש וזה לא מתאים להם, ופונים אליי חזרה ואומרים כן, אני רוצה למכור את הנכסים, את הנכס שלי. ואז אני בא ואני מציע בעצם מחיר שהוא נמוך משמעותית, אני בא, אני מבקר בנכס, מציע מחיר נמוך משמעותית, אני נועל את הנכס הזה ואז מציע אותו לרכישה לאנשים נוספים, וזה יכול להיות אנשים שכבר מכירים אותי בתור הולסלר, אני יכול לפרסם את זה דרך אנשים נוספים, וזה הולסלינג, אוקיי? זה דוגמה אחת של לעשות הולסלינג על נכס. אפשר לבוא וממש לדפוק בדלתות, לבוא ולעבור מבית לבית, ולבוא להגיד שלום,
אני קונה נכסים, האם אתה מעוניין למכור את הנכס שלך ממש דור טו דור. יש הרבה מאוד דרכים בעצם להיות הולסלר, אבל באופן כללי זה להיות מין מידלמן כזה, זה לבוא, למצוא נכסים, לקנות אותם בזול ולמכור אותם ברווח, ולא לעשות את זה דרך ה-MLS, דרך בעצם המערכת של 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 הדאטאבייס המרכזי בארצות הברית, שזילו מחובר אליה. אז אנחנו מדברים פה בעצם בשני אספקטים, אחד זה לעבוד מול הולסלר, למצוא את ההולסלר המתאים, או את ההולסלרים שעובדים באזור שלנו, לא ליפול בפח בעסקאות שהולסלרים מציגים לנו, כי הרבה פעמים העסקאות שהולסלרים נותנים לנו, הם לא נותנים לנו אפשרות לעשות אינספקשן, כל ה-closing cost, closing cost זה בעצם כל התשלומים לחברת הטייטל עבור העבודה שהיא עושה, שזה חשוב מאוד חברת הטייטל, אבל כל ה-closing cost בדרך כלל נופלים על הקונה, אז אנחנו מדברים פה על כל הדברים האלה, ולפעמים כן יש עסקאות טובות מהולסלרים, אבל אנחנו מדברים על כל הפיטפולס, איך לא ליפול ואיך למצוא את העסקאות טובות באמת, וגם לבנות יחסים, הרבה פעמים אנחנו בונים יחסים עם הולסלר ספציפי, ונבנים פה בעצם יחסי אמון. אז זה צד אחד של המטבע, הצד השני של המטבע זה איך להיות הולסלר בעצמך, איך להיכנס לכל הנישה הזאת ומה זה אומר. אז זה על קצה המזלג, אנחנו נותנים פה את הטעימה, אנחנו נותנים פה לסטודנט, למי שבא ללמוד, נותנים פה את הטעימה הזאת, ונותנים פה את האפשרות הזאת להבין מה זה להיות הולסלר. יש אנשים שזה מתאים להם, אנחנו מכירים כמה וכמה כאלה באופן אישי, גם אני וגם אור, וזה לתת את האפשרות למשקיע קודם כל להבין שזה קיים, לתת לו את האפשרות ליצור קשר עם הולסלרים, וליותר מתקדמים בעצם לפתח את הנישה הזאת של הולסלינג בעצמם. אז רק בשביל לחדד את הנקודה הזאת, למי שלא כל כך הבין, סתם לדוגמה, אינדיאנפוליס, חבר'ה שגרים שם באזור, מסתובבים שם כל הזמן, והם מנסים למצוא דילים למשקיעים, זאת אומרת בקבלנות, הולסלר הכוונה בקבלנות, זאת אומרת הם יכולים לבוא או להיות יותר מתוחכמים, ובאמת להוריד, זה לרוב הולסלרים יותר מתוחכמים שבאים, ומורידים רשימות של, כמו שציינת, של כל אותם בעלי נכסים שלא גרים באותו סטייט ומשקיעים מרחוק, ועכשיו נגיד הם שומעים על הקורונה ורוצים למכור ולנסות למכור את זה בזול, או באמת חבר'ה שגרים שם, אפילו לדוגמה נגיד זה שכונה של מעוטי יכולת, ויש שם בחור שהוא מאוד אמביציוזי ורוצה לבוא ולמכור נכסים, ואין לו את הפחד, זה החבר'ה שלו, אין לו פחד לדפוק שם על הדלתות, כי זה אותו אוכלוסייה כמו שהוא מכיר, והוא גם מכיר את השכנה, והוא מכיר את המקולת, והוא מכיר את כולם, והוא ידע הרבה יותר טוב מאיתנו, באותו החבר'ה שנמצאים בישראל, שיש באמת איזשהו מישהו באותו רחוב, שחייב למכור את הנכס, ומוכן למכור אותו מהר ובזול, בשביל מזומן. אז אותו מודול מדבר למעשה, איך לעבוד עם אותם חבר'ה, איך לזהות אותם, איך להגיע אליהם, ואותם חבר'ה יכולים לבוא ולהציג לנו דילים, ואז אותו דבר, חוזרים למעשה לאותו מנגנון ראשוני של כל הקורס, איך אני יודע עכשיו שהנכס הזה הוא טוב או לא, אם הוא יעלום או לא יעלום. כי אנחנו מקבלים עכשיו עוד ליסטינג, עוד רשימות של נכסים, ואנחנו עכשיו צריכים לבוא לדעת ולבדוק את זה, שזה למעשה כל הכלים שלמדתם בקורס, איך למעשה לראות שהמחיר הוא נכון, שהאזור הוא נכון, שהמצב הוא נכון, שהאינספקשן הוא נכון וכולי. בסדר, אז זה אני חושב מכסה את הנושא של השיעור של הבונוס. אני רק רוצה להגיד שאנחנו לא מלמדים פה איך להיות הולסלר, כי זה תורה חבל על הזמן. אנחנו פותחים את הפתח ומסבירים להולסלינג, כן, איך הוא יודע וזה, אבל ללמוד הולסל זה קורס. זה כבר קורס בפני עצמו. כן, לגמרי, כן, זה הרבה, לגמרי. כן. אוקיי, בסדר, יפה מאוד, אוקיי, אנחנו כבר לקראת סיום, אז בואו רק נדגיש לכם כמובן את הבונוסים שאתם מקבלים, בעצם זה שאתם, הקורס הזה זה הקורס הרשמי שלנו, של פורום נדלן ארצות הברית, נדלן ולעניין,
אתם במהלך הקורס, מעבר לזה שאתם מקבלים תמיכה באתר שלנו מהמנטורים, אתם מקבלים גם מנוי לימודי שלנו בשווי מעל 2,000 שקלים, שהמנוי הזה למעשה הוא מכיל אנציקלופדיה של נדל"ן שנבנתה ממאות ערכים, הפורום שלנו באינטרנט, כל היזמי השבוע וכל המומחים, ליקטנו למעשה את הפוסטים הטובים ביותר והפכנו את זה לאנציקלופדיה, ואתם מקבלים את זה במתנה איתנו בכל זמן הלימוד שלכם. מעל 500 קבצי נדל"ן שליקטנו מעשרות אתרים באינטרנט, אקסלים וכולי, מעבר לאקסלים ולמסמכים שאתם מקבלים מהמנטורים לפורום, לקורס הספציפי הזה, זה בונוס נוסף שיש לכם גישה למאגר הזה, מחשבונים, BRRR, מי ששמע פה את המונח וכולי, מחשבוני תשואה, מחשבוני פליפ וכולי, אתם מקבלים גישה לעשרות סרטוני וידאו של פאנל מומחי הנדלן, שראיינו בהם מומחים של נדלן ואנחנו ממשיכים לראיין, זה בתשלום באתר, מעל 200 דולר, אתם מקבלים את כל זה במתנה בכל זמן הלימוד שלכם, כל המפגשים שערכנו, כל הראיונות שהיו שם, גם אור הייתה וכל הראיון שנערך וצולם, זה גם כן ניתן לכם לצביעה, כלומר חומרים לא יהיה לכם חסר, מעבר לקורס הזה אם אתם רוצים לצלול פנימה, כל המעטפת שאנחנו מביאים לכם, מעבר לקורס עצמו לא יהיה חסר לכם חומרים ללמוד, אם זה אנציקלופדיה ואם זה הרצאות ואם זה הקבצי נדלן, זירת השקעות באתר שאתם יכולים לפרסם שם עסקאות, וגם כל התוכן שלנו באתר, חשוב לציין, כל התוכן המילולי שניתן לתרגם אותו אוטומטית, מתורגם ל-12 שפות, כלומר אם שפת האם שלכם היא רוסית, ערבית, סינית וכולי, אתם יכולים את כל הפוסטים, את האנציקלופדיה וכולי, לקרוא את זה בכל השפות האלה, וזהו, המחיר הרגיל של הקורס הזה, 7,500 שקלים, כמו שאתם רואים, אתם יכולים באמת להבין את הערך של הקורס, כרגע הוא במבצע, 750 דולר, שזה בערך 2,500 שקלים, כמובן לפי שער הדולר, אתם מוזמנים להצטרף, ואנחנו פה לתמוך בכם, שוב, בשביל להיכנס, להצטרף לקורס, אתם ממלאים פה את הקורס, הטופס הזה עובר אוטומטית לשלושתנו, שנוכל לבוא ולענות לכם, זה נכנס למערכת ניהול הלקוחות שלנו, אתם יכולים לשאול שאלות, ולפתח איתנו שיחה ודיאלוג ישר אחרי שאתם ממלאים פה את השאלון, תמלאו פה מה המטרות שלכם מהקורס, שאלות למרצים, שאלות לגבי התוכנית, ונשמח לענות לכם על כל שאלה בצורה מיידית, ושוב אתם מגיעים לזה באתר forumnadlanusa.com, תחת לימוד, הרשמה, אתם מגיעים לדף הזה, ולאחר ההרשמה אתם לוחצים על כניסה, אתם מקבלים הרשות לקורס. ופה אתם יכולים לראות, פה יהיה לכם גישה לכל המודולים, וכבר פתחנו לכם לזמן מוגבל, שלושה שיעורי הדגמה, מודול 1, 2 ו-3, אתם יכולים כבר עכשיו להירשם לאתר בחינם, ולצפות במודולים האלה. ולאחר מכן בהרשמה, כל שלושה ימים ייפתח לכם מודול נוסף, אתם יכולים לראות שיש לכם פה את כל המודולים, שהם נעולים לרשומים. אז זהו, אז תודה חברים שהייתם איתנו, אם יש לכם עוד משהו להוסיף לקראת סיום. תודה שאירחת אותנו, היה נחמד, ואנחנו נהיה פה, נשמח לעזור לכולם ללמוד. כן, ואני רק יוסיף, באמת הקורס הזה, אני חושב, יש לו שתי מטרות, אחת זה בעצם לתת את האוברוויו המלא והמקיף למשקיע שבא ורוצה בעצם להיכנס לשוק, והשני זה לחסוך הרבה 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 כסף למשקיע, על ידי כך שבעצם יראה ניסיון של אחרים, ולנסות וללמוד מטעויות של אחרים, כי גם אני וגם אור למדנו ועשינו את הטעויות שלנו, והמטרה היא פה בעצם לבוא וללמד תכלס, אז אחת המטרות היא לחסוך למשקיע הרבה כסף ועוגמת נפש,
ולהימנע מטעויות שאחרים כבר עשו. שאנחנו עשינו כבר בשביל כולם. נכון, לגמרי. ואותם תלמידים ובוגרים שיכנסו לאותה קבוצה סגורה, יוכלו גם להתייעץ אחד עם השני, ולקבל ליווי של שלושתנו, אם יש לכם עסקאות שאתם באמצע, או שאלות על התהליכים וכו', אנחנו נשמח לעזור לכם. אז יאללה חברים, תודה רבה שהייתם איתנו, ונתראה בקורס, בפורום. נתראה בקורס. לילה טוב. ביי ביי.